בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 13/7/26, אני עם אלוף במילואים, חבר הכנסת לשעבר, פרופסור איציק בן ישראל, למפגש שני. במפגש הראשון שמענו על בית אבא, על הילדות, המסלול הצבאי, ואנחנו בשנת 73, ערב מלחמת יום הכיפורים. מה בדיוק תפקידך באותה תקופה, ומה קורה בימים אלה? בערב מלחמת יום הכיפורים, אני, כמו שסיפרתי במפגש הראשון, קצין בענף חקר ביצועים בחיל האוויר. זה ענף שנמצא במחלקת אמל"ח, אבל חצי מזמני, או יותר מחצי, 3/4 מזמני, הוא עושה, אנשי הענף הזה עושים את אחד התפקידים העיקריים שבשבילם קיים ענף חקר ביצועים, וזה עזרה בתכנון המבצעי למחלקת מבצעים, עזרה שהיא יותר קצת מדויקת, מתמטית, מודלים, חישובים, במטרה כפולה בדרך כלל. זאת אומרת, בדרך כלל זה איך לייעל את הפגיעה במטרות, זאת אומרת, כמה מטוסים צריכים לתקוף, מאיזה זוויות, איזה חימוש, מה צריך להיות מרווח הפצצות בין החימושים וכך הלאה, כל מה שקשור ליעילות של התקיפה, ומנגד, בלי לסבול יותר מדי מהעבדות, מההגנה האווירית של האויב. זה שני משימות שונות, כשאני עושה אותם, במחלקת מבצעים יש ענפים ומדורים, וכל קצין חקר ביצועים היה מוקצה לאחד מהם. אני, תפקידי, כמו שגם אמרתי פעם שעברה, היה איש חקר ביצועים בצוות התכנון של מדור א' בענף קרב במחלקת מבצעים. זה אומר המדור שאחראי על עליונות אווירית, על המשימות העיקריות של חיל האוויר. יש מדורים אחרים, אחד שאחראי על תקיפת שדות תעופה, שכבר במלחמת יום כיפור זה כבר לא בעדיפות העליונה, יש כל מה שקראנו לו השתתפות, הסיוע לאוויר קרקע וכיוצא בזה, זה קצינים שונים של ענף חקר ביצועים. וכמו שסיפרתי פעם שעברה, אני לפני המלחמה מתחיל לחשוד שהמודיעין האמריקאי לגבי ה-SS6 שגוי, מפתח מודל משל עצמי, איך באמת ה-SS6 בנוי, מה הטווחים שלו, מה היעילות שלו, מה גובה נמוך, תלביות, כל הדברים הללו שלא ידענו לפני המלחמה, ולפי זה עושה חישוב, ובהמרצת ראש המדור שלי במחלקת מבצעים, רב סרן איתן בן אליהו, כותב את זה במכתב למפקד, שבסופו של דבר מגיע לכל הצמרת מעליי עד מפקד חיל האוויר, ולהפתעתי הרבה, מפקד חיל האוויר עושה על זה דיון. אני אעשה פה איזו אתנחתא קטנה בסיפור, להגיד ששנים רבות אחרי זה, שאלתי אותו למה הוא עשה את הדיון הזה. בסך הכל מדובר במכתב שהוא קיבל מסגן. ולמה, אז הוא שאל אותי, זה היה הוא שכב כבר על ערש הדווי, ערב מותו, שכב כזה עם חולות הנשמה, בקושי דיבר, ועברה השמועה שזה הזמן להיפרד ממנו, אז נסעתי אליו וישבתי אצלו, הייתי אז כבר אלוף או, אני חושב תת אלוף או אלוף, אני חושב אלוף, ואמרתי לו, בני, יש דבר שמציק לי, זה 20-25 שנה או כמה זמן שעבר מאז יום כיפור, וזה, אתה קיבלת מכתב מסגן, למה ואיך לקחת את הנהלת חיל האוויר המבצעית, מה שנקרא פורמץ, פורום מבצעי מח"א, לקחת ועשית על זה דיון רציני. מה דחף אותך לזה? אז הוא אומר לי, למה לדעתך עשיתי את זה? אז אמרתי לו, אני חשבתי שזה אחת משתי סיבות. סיבה אחת זה שכשאתה עוד בעבר, כשהיית רמ"ח אמל"ח של חיל האוויר וממונה על חקר ביצועים, הייתה לך מדיניות לקדם כמה שיותר את ההשפעה של חקר ביצועים על קבלת החלטות בחיל האוויר, כי חשבת שקבלת החלטות צריכה להיות כמה שיותר מדעית, נסמכת על חישובים ודברים כאלה. ועכשיו כשאתה מח"א רצית להראות שגם אתה ממשיך באותה מדיניות, זאת אומרת שעשית דיון כי זה הגיע מחקר ביצועים. הוא אומר לי, ומה הסיבה השנייה? אמרתי לו, הסיבה השנייה זה, אני כבר הזכרתי קודם
פיתחנו את הקלע, את הלופטוס, וקיבלנו ב-72, אני עם עוד שני חברים, יאיר דוד וויקטור שנקר, קיבלנו פרס ביטחון ישראל. אז זה לא סתם סגן מחקר ביצועים, זה אחד שרק עכשיו קיבל פרס ביטחון ישראל, אז זה אחד שצריך לשמוע אותו אולי ברצינות, זה שילוב של שתי הסיבות האלה. אז הוא אמר לי, לא זה ולא זה. אני אומר לו, אז למה? אז הוא אמר לי, תראה, אני קיבלתי מכתב מהבן של חיימקה. חיימקה זה אבא שלי, חיים בן ישראל, שסיפרתי עליו בפעם הקודמת, שהיה אחד מהמייסדים, מהמקימים של חיל האוויר, התגייס ממש בקום המדינה לחיל האוויר, ואותו הדור, פחות או יותר, של בני פלד. אני קיבלתי מכתב מחיימקה, אני יכול להתעלם ממנו? אז זה הסיבה האמיתית, זה מראה לנו משהו על הקשר שבין ההיסטוריה המשוחזרת לבין מה שקורה באמת, וככה זה כנראה תמיד. בכל אופן, אם אני חוזר לסיפור המכתב, הדיון הזה שנעשה אצל מפקד חיל האוויר, שאמר שבעצם אנחנו ניקשל, נאבד 6.5 מטוסים במטס הראשון, כולם מנ"מ, כמו שהסברתי בפעם שעברה. הדיון הזה, איזה חודש אחריו, או סדר גודל כזה, ממש לא הרבה זמן, פרצה מלחמת יום כיפור. כשנעשה הדיון לא היה ידוע שתפרוץ המלחמה, כידוע לכולנו, כזכור לכולנו, היא פרצה בסוג של הפתעה, אבל מבחינה כרונולוגית זה מה שקרה, זמן לא רב אחרי זה, ובמלחמת יום כיפור היא פרצה להפתעתנו ביום שבת. חיל האוויר באותו יום שבת עשה רק איזה תגובות מקומיות כאלה בזה, לא ממש עשה מבצעים מתוכננים בזה, מלבד בערב, שאז אמרנו, הרי מחר בבוקר אנחנו נלך דבר ראשון לפגוע, להשמיד את מערכי טילי הקרקע האוויר המצריים בדרום, פקודת תגר, והסורים בצפון, פקודת דוגמן 5, אז עשינו הכנות, למשל, בערב, בלילה, שבין יום שבת ליום ראשון, עשינו הרבה מאוד גיחות קלע עם מצרירים בתעלה, בשביל לפגוע בנ"מ לאורך נתיבי החדירה שהיו מתוכננים, דרכם היינו אמורים, מטוסינו היו אמורים להגיע, לחדור לצד השני של התעלה, בשביל לעשות את יעפי החטף האלה ולהשמיד את סוללות הטילים. אלא שהסורים התקדמו בצפון יותר מדי, אנחנו זוכרים, לא היה לנו מילואים, ויחס הכוחות היה בין הסדיר שלנו, כי זה בלי מילואים, ובין המצרים והסורים ביחד, משהו כמו 1-10 בשדה הקרב, אז הם התקדמו יותר מדי, ולפי הסיפורים הידועים, בגלל שיחה בין מפקד חיל האוויר, בני פלד ובין דיין, הוחלט באותו הלילה, בין שר הביטחון דיין, הוחלט באותו הלילה, שבמקום בבוקר לעשות את דוגמן 5, את תגר, זאת אומרת, לטפל באיום העיקרי, שזה המצרי, אנחנו נסב את זה לסוריה, לחזית הצפונית, וביום ראשון בבוקר עשינו את דוגמן 5. עשינו את דוגמן 5, לא פגענו באף סללה, נפלו לנו מטוסים. עכשיו אני אמרתי שבחישוב שלי יצא לי 6.5 מטוסים, הסברתי את זה בפעם שעברה, שזה, מה זה חצי מטוס? אין חצי מטוס, אלא זה עניין של סטטיסטיקה, אתה לא יודע בדיוק איפה יעברו המטוסים כשיום אחד תהיה מלחמה. זה לא כשהיה לי צילום מי נמצא איפה, זה חישוב שאתה עושה לפני המלחמה הרבה זמן, אתה לא יודע איפה יעברו המטוסים, וזה עניין של סטטיסטיקה, מה הסיכוי של נ"מ לפגוע, אם הוא פוגע, מה הסיכוי שלו להפיל, כמה הצפיפות של הנ"מ פר שטח, וכל מיני כאלה דברים, אז אתה מכפיל את כל המספרים, יוצא לך 6.5, ואני קצין צעיר, חסר ניסיון, כתבתי 6.5. בפועל, נפלו לנו 6 מטוסים, כולם מנ"מ, כמו שאני כתבתי במכתב הזה הידוע שעליו אני מספר, כולם מנ"מ, ועוד רוצה המזל, וזה ממש מזל, כי כשאתה מחשב משהו עם סטטיסטיקה, זה שיצא לך בדיוק המספר שאתה חישבת, בלי פיזורים, סטטיסטיקה מעצם מהותה, זה אומר שיש
סיכויים כאלה וכאלה לכל מצב. עוד מטוס אחד, פנטום, חטף פגז נ"מ 57 מילימטר בקוקפיט, פרצה אש בקוקפיט, הטייס צעק לנטוש, הנווט נטש, נפל בשבי הסורי. הנטישה של הנווט, זה אתה מעיף את החופה ואחרי זה את עצמך, החופה זה שהיא עפה, נכנסה רוח מבחוץ לתוך התא, קיפתה את האש, ואז הטייס ראה פתאום שאין אש בקוקפיט, אולי הוא יכול כן להשתלט על המטוס, ונחת נחיתת אונס בצפון, ועברה השמועה בחיל, שזה החצי מטוס. חקר ביצועים חישבו 6.5, הנה, חצי המטוס, אחד בשבי בכלל, כן, מהאירוע הזה. מה יכול להיות יותר חצי מטוס מהדבר הזה? וכמובן זה מזל טהור, אבל זה גרם בין היתר לזה, שאנשים מסוימים שהכירו את הסיפור של המכתב, למשל לדוגמה ראש ענף קרב, אביהו בן נון, בערב שהיה תחקיר, בערב של יום ראשון, היום השני למלחמת יום כיפור, בערב שבבוקר שלו עשינו את דוגמן 5, הוציא הוראה פנימית כזאת, לא מוציאים פ"מ, פקודת משימה, מהבור לטייסות הקרב בחיל האוויר, אם זה באמת, כן, ללא אישור של סגן איציק בן ישראל. אני שכחתי כבר את כל הסיפורים האלה, וזה הזכיר לי את זה לפני לא הרבה זמן. רן גורן, מי שבמלחמה היה סמת א' של טייסת קורנס, פנטום, 107 בחצרים, זה היה אז, כשנפגע באחת מהגיחות שלו בלבנון, נטש, והיה צריך כמה ימים לבלות על הקרקע, אסור היה לו לטוס, עד שיהיה ברור אם החוליות בגב שלו בסדר או לא, וכמו שהיה, זה מחסור עצום בכוח אדם באופן כללי, לקחו אנשים כאלה, שעכשיו הם לא יכולים לטוס, והביאו אותם לתגבור של מחלקת מבצעים, והוא היה בא בתור רב סרן, סמת א', עם כל הביטחון העצמי, תכנן משהו. באמת, אמר לו אביהו בן נון, אתה צריך ללכת לקבל אישור בדיקה מאיציק בן ישראל, והוא בא אליי, נתן לי, ואז הוא אמר לי, תגיד, איך זה יכול להיות שאני צריך לקבל אישור בטייסת? אם היית אצלי בטייסת, מפה לא הייתי נותן לך לצייר בלי שמישהו יבדוק אותך, כן? לא טייס, לא כלום, משקפיים, מה זה הדבר הזה? אז זה סתם אנקדוטה קטנה, אבל ממחישה את העניין הזה. במהלך המלחמה מתקיים הפורום הזה של מה שקוראים פורום מבצעים מח"א, כמה פעמים ביום במהלך המלחמה, חיל אוויר הוא חיל גמיש. אני כמובן, בגלל שהתברר שאני היחידי שכנראה מבין מה זה SS6, המודל שלי התברר כמוצדק, כן? אז הוזמנתי באותו יום לפורום מבצעים מח"א, ומאז, איזה 20 שנה אחרי זה, הייתי משתתף בפורום מבצעים מח"א, אף אחד לא יגיד לי לצאת, הפקידות כבר לאט לאט למדו שצריך לזמן אותי, אני משתתף בכל הפורומים, היו מזמנים אותי, ולאחרונה, לפני איזה שנתיים, השתתפתי באיזה טקס שעשה הוקרה, טקס הוקרה מטעם מפקד חיל האוויר לענף חקר ביצועים על המלחמה האחרונה, כי התפקיד, אותו סוג התפקיד הזה, באמצעים אחרים, באמל"ח אחר, בזה, אבל אותו סוג תפקיד, עושה אותו ענף חקר ביצועים עד היום, ושם שאלתי את ראש ענף חקר ביצועים, הזמינו לטקס הזה גם את ראשי ענף חקר ביצועים לדורותיהם, אז אחד מהם זה אני, אחרי זה לימים נהייתי ראש ענף חקר ביצועים, שאלתי את ראש ענף חקר ביצועים הנוכחי, אם הוא משתתף בפורום מבצעי מח"א, אמר לי כמובן, כן, זאת אומרת זה נשאר ככה עד היום, אז השורשים הם שם במלחמת יום כיפור. בכל אופן,
במהלך המלחמה עצמה, אני עדיין בתוך המלחמה, כתוצאה מאי הבנתנו את התכונות האמיתיות של ה-SS6, שהם היו לא רק היכולת שלו באיזה טווחים הוא יעיל והיכולת שלו להפיל, אלא גם בחשיבות העצומה שיש ליכולת התנועה שלו. אנחנו ידענו מלפני המלחמה שה-SS6 מורכב על שלדות של טנק קל שנקרא PT-76. אז ידענו שהוא נייד, אבל חשבנו, הרי זה סוללת טילים, זאת אומרת, אתה מציב את המקם, אתה צריך למדוד בדיוק איפה הוא נמצא, כי אתה צריך להעביר אחרי זה את הנתונים לאיזה מערכת אחרת, אז יש טרנגולציה וזה, אתה צריך, אז בטח הוא יכול לנסוע, אבל עד שהוא מוצב ועד שמודדים ובאים המודדים וזה, בטח זה פעם בכמה ימים משהו לא בקבועי זמן קצרים. כתוצאה מכך עשינו עוד שגיאה ערב מלחמת יום כיפור, או במלחמה כשפרצה המלחמה, וזה שאותו דוגמן 5 שאני סיפרתי עליו קודם, הוא, איך ידענו מה הנ"צ שאליהם צריך לשלוח את המטוסים לבצע את התקיפה, זה התבסס על תמונה שצולמה יום קודם, תמונה אווירית שצולמה יום קודם, כי לא עיכלנו עד הסוף את המשמעות של היכולת לזוז מהר ממקום למקום, וזה הכניס את חיל האוויר ללחץ עצום, כי אם אתה התברר לך פתאום שה-SS6 הוא לא כמו שחשבת אלא משהו אחר, תלוי, אתה יכול, זה שלמשל אנחנו עשינו חטפים שהתברר שהם פגיעים מדי ל-SS6, או לנ"מ ידענו שזה ככה, על זה עוד אפשר איכשהו להתגבר, אם נעשה את החטפים קצת אחרת, אני סיפרתי על החטף המושה, אבל זה שהוא זז, ואם אני עושה עכשיו תמונה אווירית, שאותה אחרי זה, את התמונה האווירית הזאת יש קבוע, אז אני לא יכול מיד אחרי זה לתקוף, כי אני מזכיר שתמונה בימים של 73 זה אומר בפילים, זה לא משהו וידאו שאתה מעביר בזמן אמיתי לכל מקום, לא כמו שעכשיו נגיד באיראן, בטהרן, מישהו מגלה איזה זה, במערכות וידאו אתה יכול להעביר את זה למערכת נשק שכבר תעוף לשם ותפגע, אלא זה פילים, המטוס שצילם צריך לנחות, מעבירים את זה לפיתוח, עושים מה שקראנו דיאפוזיטיב, זה כן, פילינג כזה שאפשר לשים אותו תחת תאורה והמפענחים, עוברים עליו, מגלגלת, עוברים מטר בזה, מוצאים, מפענחים מיומנים, הם מוצאים את הסוללות טילים, ואז איך הם יעבירו את האינפורמציה, למשל למחלקת מבצעים של חיל האוויר, שהיא מוציאה את כל הפממים, את זה, אז רק בתקשורת, מעבירים צריך להוציא את הנ"צ, זה גם לא פשוט, כי נ"צ לא כתוב על הצילום, אז אתה צריך איכשהו לחתוך את זה עם ידע כללי, לחשב את כל הדברים האלה, להעביר את זה למחלקת מבצעים, לטייסות, איך אתה יכול להעביר את התמונה בכלל, לטייסת אתה לא יכול להעביר, אלא אם כן אתה, לא היה לנו אמצעים להעברת תמונות, אלא רק את הטקסט המילולי, כן, בטלפרינטר כזה, מעבירים למחלקת מבצעים, מחלקת מבצעים עכשיו יכולה להזין את זה לתוך הפקודות שהיא שולחת, והתכנון כמובן, קודם כל התכנון, ואחר כך הפקודות שמגיעות לטייסות. ואיך אתה משנה דבר כזה תוך כדי מלחמה? אתה לא יכול עכשיו להמציא את כל הדברים ש10 שנים, 20 שנה אחרי זה המצאנו, תראה, אני אספר עליהם תכף, זה תוך כדי מלחמה, אין לך זמן לפתח, לצייד וכך הלאה. ולכן הייתה רתיעה גדולה מאוד אצל מפקדי הטייסות, מה שקוראים פורום מפקדים, מפקדי הטייסות, מפקדי הבסיסים, מלחזור עוד פעם ולתקוף שוב. הרי מערך הטילים נשאר, גם בסוריה וגם במצרים נשארו מערכי הטילים הללו ללא פגע. היה מאוד חשוב שאנחנו נעשה להם משהו אם אנחנו רוצים להשתתף באופן אפקטיבי בלוחמת היבשה. היבשה הייתה במצב על הפנים, כי 3 הימים הראשונים זה ללא מילואים, ביחסי כוחות בלתי אפשריים מבחינה צבאית, ולכן הייתה על הפנים, מוכרחים להכניס פה את חיל האוויר, ואיך מתאוששים, זאת אומרת, זו שאלה שבדרך כלל אנשים לא כתבו עליה,
ולא דיברו עליה, איך מתאוששים תוך כדי מלחמה, כן, ומשנים את המצב הזה. יש אנשים שכתבו ספרים על איך נכשלנו במטס התקיפה הזה שעכשיו סיפרתי עליו, וכתוצאה מזה, איך לא התמלאו הציפיות של צה"ל בכלל, ושל כוחות היבשה בפרט, מהעזרה שיקבלו מחיל האוויר. אבל אף אחד לא כתב ספר על איך התאוששנו תוך כדי המלחמה, כי אני רוצה להזכיר רגע שבסוף המלחמה, שזה איזה 3 שבועות אחרי ההתחלה, פחות, מערכי הטילים הללו הושמדו, כן, לא היה יותר טילים בתעלה, כמעט שלא. איך התהליך הזה, אני רוצה לדבר עליו בנפרד. איך השאלה היא, איך חיל האוויר יצליח להתאושש תוך כדי המלחמה. עכשיו זה לקח זמן, היו משולבים בזה גם עניין, זה גם עניין של מנהיגות, של פיקוד, מה שאנחנו קוראים בדרך כלל בצבא, וגם עניין של פיתוח יעפים אחרים, נתתי כבר דוגמה את החטף המושה הזה, אני אפרט עליו קצת יותר. מה יציק להתראות? וגם עניין של פיתוח תול אחר, תורת לחימה אחרת, אבל זה לא היה עניין פשוט בכלל. אני אתן לך רגע דוגמה, בגלל הרתיעה של המפקדים, הרי לא הביאו להם איזה עוולה חדש, איזה פטנט שאומר, הנה עכשיו אנחנו נעשה את המבצע הזה עוד פעם ונצליח. מי אמר לנו שלא, מי יתקע לידינו שלא יחזור הכישלון של דוגמה 5 עוד פעם, אז הייתה רתיעה מהדבר הזה, אז זה נפתח בזה שעשינו, לא קראנו לזה ככה, ולא ראינו אפילו את זה ככה, אבל בדיעבד שאני משחזר לעצמי מה עשינו, עשינו ניסוי לתקוף סוללות טילים במערכים מבודדים, קטנים ומבודדים, שאתה יכול, גם אם יהיה לך עבדות, הן יהיו קטנות ומבוקרות, ולא כל התקוות שלך שהיו תלויות בניקוי השטח בבת אחת. הדוגמה למשל פורט סעיד. פורט סעיד זה בצפון התעלה, הנילוס נשפך שם לים, בקצה הדלטה. שם הייתה חטיבת טילים אחת. שזה מבודה, חטיבת טילים, אני לא זוכר, היו איזה בין 5 ל7 סוללות, משהו כזה. השטח מסביב אין בו הרבה, אין מקום גם כל כך לנוע שם ולדברים כאלה. ואז התחלנו לתקוף את פורט סעיד, לא בכוחות גדולים, לא כל חיל האוויר, מטס של 100 מטוסים או 200 מטוסים במטס, אלא כמה רביעיות, כמה זה, ניסינו גישה מהנמוך, גישה לא קראנו לזה ניסינו, אלא שם לא הייתה כל כך התנגדות וזה, אז אמרנו בוא נתחיל רגע, ננקה את הטקה במצרים, שהיה בכל זאת האויב העיקרי, ננקה את זה מצפון לדרום, אז התחלנו באזור הזה, וזה הלך לא רע. ועשינו גיחות, למדנו מהם הרבה מאוד דברים, למיטב זיכרוני ללא עבדות, או אם היה איזה עבדה אחת לאורך כל המלחמה זה, והתחלנו להתמלא ביטחון עצמי. כן? אתה עושה למשל חטף גבוה, אתה לא עובר דרך הנ"מ, או הרבה פחות, או זה לא שאתה לא עובר, אתה עובר, אבל אתה נפגע פחות מהנ"מ הקני, ופתאום אתה לא מגדיל את העבדות של חשבנו תמיד שאם נעלה לגובה, אז נגדיל מאוד את העבדות לסוללות טילים, לא, וכל הדברים שלמדנו, ולאט לאט התחלנו לשכלל את תוך כדי מלחמה, אני אומר את זה, אנחנו זה אומר חיל האוויר, כן, חלק זה יוזמה מהטייסות, החטף המושה, אני לא ערב למי המציא אותו לגמרי, אבל עד כמה שאני זוכר בדברים האלה זה, בא מטייסת 107, זה הטייסת 107 שהזכרתי מקודם עם רן גורן, אבל זה נבדק בתכנון מבצעי של מחלקת מבצעים, וגם נמצא שזה עובד וכל הדברים הללו, ובסופו של דבר התחלנו לקבל ביטחון עצמי. לא מספיק, אבל התחלנו לקבל ביטחון עצמי. העניין של הניידות נכנס טוב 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 לראש, ואז אמרנו, אוקיי,
אם מעורבות בזה סוללות SS6 או קרוטל, אני מזכיר, שלמצרים היה גם סוללות קרוטל צרפתיות, שגם הם היו בעיקרון ניידות. אם זה SS2-3, אנחנו יודעים שזה לא נייד. זאת אומרת, זה ממש פרויקט לפרק ולהעביר, אפשר, הם עשו גם את זה, אבל זה לוקח ימים. אבל אם זה SS6, זה יכול להיות בסדר גודל של שעות, אז תמיד דאגנו לזה לא חזרנו על השגיאה הזאת עוד פעם, שצילום של אתמול, עם זה אתה יוצא למתקפה, וכל הדברים האלה גרמו לנו להגדיל את הביטחון העצמי, לראות שאנחנו בכל זאת יכולים לעשות משהו, ובמיוחד כשהתחילה הצליחה של התעלה. התחילה הצליחה, היה ברור שללא סיוע אווירי, צה"ל, אחרי שהוא צולח בכוחות מאוד קטנים, רוב הצבא המצרי היה מהצד ההוא של התעלה, רק מיעוטו היה צלח את התעלה והגיע לצד שלנו, ולכן ההצלחה של הצליחה מותנית חזק מאוד במה שאז קראנו סיוע אווירי או השתתפות בלוחמת היבשה, וזה מוכח, תנאי הכרחי לדבר הזה, זה שאנחנו נשמיד את סוללות הטילי קרקע אוויר, או כמעט את כולם, בזה, והתחילו סדרה של מבצעים, כמו שאמרתי קודם, מצפון לדרום, שכל פעם תפסנו איזה חלק מהמערך, עשינו עליו תקיפה, פחות או יותר השמדנו אותו, וירדנו דרומה קצת, דרומה, עד שהגענו למצב שאני כבר שכחתי את המח"ט שעלה על הרכס של הג'נפה אחרי הצליחה וכיתר את ארמיה 3 בצד השני של התעלה, שכחתי כבר את שמו, אבל נפגשתי איתו אחרי המלחמה, והוא אמר לי, בלי הסיוע האווירי, בחיים לא היינו עושים את זה. אני אומר את זה לא בגלל החשיבות של הסיוע האווירי, אלא הסיוע הזה לא היה מתאפשר אם לא היינו מנקים קודם את הסוללות טילי קרקע אוויר. אנקדוטה שאני אספר רגע ממה שקרה בתוך הבור, שקשורה למה שדיברתי עליו עכשיו, זה אמרתי שמחה היסס אם להמשיך ולתקוף בעמד בקנה מידה גדול, עד שהביטחון העצמי הזה יתגבר וככה, והנה נוצרה הזדמנות, התחילה הצליחה, אנחנו הולכים, התקבלה החלטה על ידי מחה, בואו נראה את כל מה שלמדנו מפורט סעיד וכל, אנחנו עכשיו יודעים יותר טוב על כל הדברים האלה, ונתקוף את המפצח 18, נדמה לי קראו לזה, אני כבר לא זוכר את המספרים, זה היה מספרים כאלה, פעם ראשונה את החלק הצפוני של התקה בתעלה. המשימה הזאת, התכנון, הוטל על סגן אלוף עמוס אמיר. עמוס אמיר היה מיועד עוד מלפני המלחמה להחליף את רמ"ח מבצעים גיורא פורמן, היה בלימודים בארצות הברית, פרצה המלחמה באופן בלתי צפוי, אז הוא הקדים את חזרתו, פורמן היה עדיין רמ"ח מבצעים, ועמוס אמיר ככה הסתובב פנוי למשימות, מאוד דחף לחידוש התקיפה של התקה, ומחה נהנה בשלב מסוים ואמר אוקיי, הולכים וזה, והטיל עליו את התכנון של המבצע של החלק הצפוני של התעלה, והוא עשה את התכנון, ואז אבי אומר לו אישור של סגן איציק בן ישראל, אז הוא בא אליי כועס, ואומר לי, אבי הוא ביקש שאני אראה לך את הזה, זה היה תא רמשל"ט, היה חדר מאחורי תא רמשל"ט, הבור אז היה הרבה יותר קטן מהבור של חיל האוויר של היום, הבור של חיל האוויר, בנו אותו הבריטים, ובחדר מאחורי תא רמשל"ט אני זוכר את האירוע הזה עד היום, הוא נכנס לשם ואומר לי מה הוא מתכוון לעשות, הם מטוסים, חטף מושעה, וזה כל הלקחים שגם למדנו תוך כדי המלחמה, ואני אומר לו לא טוב. הוא אומר למה לא טוב? אני אומר לו כי החצי מהכוח או רוב הכוח זה סקיוקים. סקיוקים אין חטף מושעה. זה אומר סגן, לא טייס, מחקר ביצועים למי שהיה מפקד טייסת, עוד רגע יהיה רמ"ח מבצעים, כן? הוא אומר לו, סקיוקים לא יודעים לעשות חטף מושעה, הם מתחילים לטפס, המהירות נופלת,
זה לא לוקח להם כמו בפנטומים, תוספת של עוד איזה 20 שניות עד שהם מגיעים לגובה הרצוי. זה אין מעבר, אתה לא יכול כלום, יפלו סקייוקים. זה לא יהיה כמו עם הפנטומים. ובשביל להוכיח את טענתי, אני אומר לו, בוא אני אראה לך את זה על השקף סיכון מהמת, השקפים האלה שסיפרתי. אז אני מוציא מהצד את ערימת השקפים, ועמוס, שכבר עומד עם הגב אליי, בדרך ליציאה החוצה, כי נשבר לו ממני, כן, פתאום, עד שהוא הצליח לשכנע את מח"ש, צריך לחזור, לתקוף סולות טילים, פתאום איזה סגן אומר לו, זה, סקייוקין, זה, הסתובב אחורה, בעט לי בערימת שקפים מלמטה למעלה, כן, ואמר, וזה זכור לי כל החיים עד היום, לא שקפים ולא פטנטים, ויצא והוריד את הפמם. היה לנו אחרי המלחמה, מין שנים אחרי זה, שיחת סולחה כזאת, שבה אני הבנתי שהוא בעיקרון הוא צדק, אני אומר את זה לזה, לא עם התכנון, בתכנון אני צדקתי, כן? נפלו לנו שם סקייוקים. אלה שעשו חטף משה נפלו גם קורנסים, אבל הרוב היו סקייוקים, אבל הוא צדק בזה שאסור היה להחמיץ את הרגע הזה שבו אנחנו חוזרים לתקוף טילים, גם אם יש אבדות, כי אחרת כל המלחמה הייתה נראית אחרת, כל הצליחה הייתה נראית אחרת, כל המלחמה הייתה נראית אחרת. בעיקרון הוא צדק, אני מדבר עכשיו על התפיסה הכללית, כן, בזה הוא היה, הסכמתי איתו ב100%, אבל הנה לך סיפור מתוך הפעילות שהייתה בבור בזה. עד כמה הייאוש, אמרתי שמחה נטה לא לתקוף טילים עוד פעם, עד כמה הייאוש הזה היה גדול, אני אספר באנקדוטה אחרת, הוא יום אחד, הוא קם מתא רמשל"ט, מציץ לחדר הזה מאחורה, רואה אותי שם ואומר בוא. אני אומר לו בוא לאן? הוא אומר לי, הולכים לפגוש את גולדה. גולדה באה למה שאנחנו היום קוראים בית גולדה, בקריה בתל אביב, ומחה, אני מדבר על, המלחמה פרצה ביום שבת, אני מדבר על יום רביעי של אחרי זה. זאת אומרת, לא שבועיים אחרי זה, אלא יום רביעי. הוא אומר לי בדרך, אני עכשיו הולך להיפגש עם גולדה, אתה יושב, אתה לא אומר מילה, אלא אם אני שואל אותך, כי יכול להיות שהיא תשאל שאלות שאני צריך אחרי כביצועים ודברים כאלה, אבל אתה יושב ושותק, ואכן גם השתתפתי בדיון שאני תכף אספר עליו, לא הוצאתי מילה, לא שאלו אותי ולא הוצאתי מילה, והמסר העיקרי שהוא אמר לה זה יום רביעי, זאת אומרת 4 ימים מפרוץ המלחמה, המילואים, רק עכשיו התייצבו המילואים, עוד אין את השינוי לטובה שקרה אחר כך, חיל האוויר עוד לא חזר לו הביטחון העצמי, וכתוצאה מזה הוא אומר לגולדה, מה שאני קורא היום את ספרי ההיסטוריה, אני קורא שהוא אמר לה שהוא יצטרך לצמצם את משימות חיל האוויר, אם זה יימשך ככה, משהו כזה. אני יכול להגיד לך את המילים המדויקות שהוא אמר לה, המילה מדויק זה עד כמה שאני זוכר היום, כן, אבל זה הדבר שאני שמעתי במו אוזניי, הוא אמר לה, אם עד סוף השבוע, אנחנו מדברים על יום רביעי, עד יום שישי, קצב האבדות של חיל האוויר יימשך באותו הקצב שהוא עכשיו, אני אצטרך לצמצם את משימות חיל האוויר להגנת שמי תל אביב בלבד. לא להגנת שמי המדינה, עוד מילא וזה, הוא יגן על שמי תל אביב, יעני מרכז הארץ, אם זה יימשך. כן? אני לא התערבתי, זאת אומרת, הייתי עמום דרך אגב, בדבר הזה. אבל אני עמום כרגע. מה? אני עמום כרגע. אבל זה משקף לך, אחרי זה, שנים אחרי זה, שדיברתי איתו, הוא אמר לי, אתה לא יודע עד כמה היה לי קשה לעשות אחרת עם הפורומי המפקדים האלה, עם מה שעלה שם. אז זה המצב. זה השתנה, כמו שאמרתי, לזכותו של חיל האוויר מכל הצדדים, מהטייסות, מהמטה, ממפקד חיל האוויר, מכל הדרגים. זה השתנה עם קצת ניסויים, קצת ביטחון עצמי, בזמן,
בשביל שמרגע הצליחה, אנחנו כן נחזור ונעשה את מה שתכננו תמיד, זה להשמיד את מלכי הטקה בשביל לאפשר את ההתקדמות של כוחות היבשה. אנקדוטה נוספת מההקשר הזה, התחילה הצליחה, עוד לפני שאנחנו השמדנו את מלכי הטקה, כן, הביטחון והזה גדל, וזה רק שהצליחה הצליחה, אבל שהתחילה בקטן. אחד הדברים הראשונים שנעשו זה לכבוש את שדה התעופה פאיד, שהיה מאוד קרוב למקום שבו צלחנו את התעלה, ותופס אותי בני פלד, ואומר, אתה סע לשדה דוב, שדה התעופה פאיד בידינו, יש מסוק בשדה דוב חכה לך, אתם נוסעים לפאיד, אני רוצה לדעת למה נכשלנו בתקיפת הדתקים, האדירים, התת-קרקעיים של המטוסים, כי בין היתר, בכמה ימים האלה שעברו, כן, אני יודע, עברו כבר איזה 10 ימים שהתחילה הצליחה, מאז שפרצה המלחמה, בין היתר, ב10 ימים האלה תקפנו את המטרות הנורמליות שחיל האוויר תמיד תוקף, בין היתר דתקים, ולא השמדנו אותם. זאת אומרת, ראינו במפורש שהם לא מושמדים, אז בסופו של דבר הוא שלח אותי ואת ראש ענף חקר ביצועים, גדעון חושן, הוא היה ראש ענף חקר ביצועים במלחמה. אני לא זוכר אם קראו לזה ענף כבר או לא, אבל נדמה לי שבמלחמה זה כבר היה ענף. אזרח עובד צה"ל, זאת אומרת, אז, אחרי זה הוא התחייל, אחרי זה הוא היה רמ"ח מחקר מודיעין אוויר, אבל במלחמה, ענף חקר ביצועים, אולי נגיד מילה איזה רגע על ההרכב האנושי שלו, בערך חצי או חלק מהאנשים היו אזרחים עובדי צה"ל, עד כמה זה חשוב, אז אני אומר לך לראיה, הראש ענף הראשון שנקרא ראש ענף, זה היה גדעון חושן, הוא היה אזרח, הוא היה ראש ענף יוצאים, אזרח. הבא אחריו, זה היה עוזי רונן, אזרח, עובד צה"ל, קראו לזה בחק, בחזקת קצין, משהו כזה. הבא אחריו הייתי כבר אני, זאת אומרת השלישי בסדר, הייתי כבר אני, אבל הנה לך אזרחים עובדי צה"ל, היו שם אזרחים גם בסדיר, כמו אלה, וגם כמובן מילואים. הרבה מאוד מהם עשו קריירה בחיים אחר כך כפרופסורים, בדרך כלל למתמטיקה באוניברסיטה. אני לא אמנה פה את כל השמות, כי אני אשכח כמה, אבל לפחות כמה שמות אני מוכרח להזכיר, חוץ מיצחק רביד שהזכרתי עצמו, שהיא בעצם הקים את העניין הזה, גדעון חושן, עוזי רונן, פרופסור אחר כך, אדיר פרידור, פרופסור אילון קולברג, הרבה מאוד, יורם לבנון, שעד היום אנחנו חברים, כולם קצינים סגן סרן כאלה, או שאני אומר פרופסור, זה אומר שנים אחרי זה. באמת, איך אמר לי פעם, כשעמוס לפידות שכנע אותי לרדת מהתעלה ולבוא לענף חקר ביצועים, הוא אמר לי, זה סיירת השכל של חיל האוויר, משהו כזה. זה באמת, האיש היה מתאים. ואני חוזר עכשיו למלחמת יום כיפור, אז אני וגדעון חושן נוסעים במסוק, שני מסוקים זה היה, לבדוק בפאיד את הזה, בנפרד נסענו. אני דרך אגב, אתה הרי לא יודעים בדיוק, המסוק טס, הוא לא טס לפאיד, אף אחד לא יודע איפה המצרים, איפה אנחנו, הם צלחו את התעלה, הם צלחו את התעלה, אנחנו כבר צלחנו את התעלה, איפה בדיוק הכוחות, ואיפה זה, אתה לא סתם טס לך מסוק, זה כלי פגיע, אז נוחתים באום חשיבה, מקבלים תדריך מאיפה נמצאים הכוחות, ואחרי זה ממשיכים לפאיד. המסוק של חושן, ירו עליו המצרים, פגעו לו ביד,
היה לו איזה פציעה בכדור, לא משהו רציני, אבל רק ללמד לך איזה מין אי ודאות כן הייתה בדבר הזה. אני הגעתי לפאיד, מפקד פאיד, אחד שהייתי משחק איתו כדורסל בילדותי, דהיינו, אני בתור ילד בשיכון משפחות בתל נוף, והוא בתור טייס בתל נוף, הידוע לנו בשם צ'יטה, לימים ממקימי מערך המסוקים בחיל האוויר, אלוף משנה, הוא מפקד פאיד, אני מגיע, סתם כאנקדוטה, אני מגיע לשקם בפאיד, כן, לקנות לי משהו לשתות, אני רואה שהשקמיסט זה אחד מאנשי המילואים שלי, של חקר ביצועים, לא שלי, של ענף חקר ביצועים, פרופסור באוניברסיטה העברית, איש מילואים. אני אומר לו, מה אתה עושה כאן? אנחנו תהינו למה לא הגעת למילואים בחקר ביצועים. הוא אומר, אמרו מילואים, גיוס, אני הלכתי לירושלמי, באוניברסיטה העברית. אני אחד מהפרופסורים הידועים בעולם לתורת הקבוצות ומתמטיקה, עליו השלום כמובן. הוא אומר, אני הלכתי לגיוס לזה וככה, ועד שהספקתי להבין מה אני, מצאתי את עצמי על רכב בצליחה, הכל טעויות של ברדק של מלחמה, בצליחה, והגעתי לפה, אז אמרו לי, מה אתה יודע לעשות? אני לא יודע לעשות כלום, חוץ מלחשב. אז טוב, תהיה שקמיסט. רק ללמדך מה, אנחנו הכל חושבים במונחים מסודרים, אז היה חיל אוויר, היה זה, כן, איזה ברדק היה במלחמה הזאת. זה רק אנקדוטה קטנה. והדתקים, כמובן, שהלכנו לבדוק את הדתקים, שזה המשימה, התברר שהם בנויים מהרבה יותר בטון ממה שהמודיעין שלנו ידע. כמיטב המסורת של מי שאבות אבותיו בנו את הפירמידות, ולכן אנחנו לא חדרנו אותם. גם זה חלק מחקר ביצועים, לדעת איזה פצצות, איזה מרומים, מה צריך לעשות לדברים הללו. ובין היתר היה שם, שנסענו בבסיס, דרך אגב, ירו עלינו. חיילים מצריים שעוד היה קרבות בין צה"ל ובין חיילים מצרים, שעוד היו בכל מיני אזורים סביב הבסיס, בסיס דבר ענק. היה שם בין היתר גם סוללת טילי S3 אני חושב, שאני עכשיו רצתי אליה לראות גם בהזדמנות חגיגית זאת, בואו נראה את העובי של הבטון של המפקדה של הסוללה, כי זה ה-SA2-3 היה להם בפאיד מפקדות בנויות, כן, לא כאלה שהן נעות בשטח, ומצאתי שם מחברות של מהנדסים, ופתאום אני רואה שיש מהנדסים לסולות האלה, לא ככה היחס המזלזל שהיה לנו קודם, כן, בצבא המצרי כולם, אם יש שם מישהו שיודע משהו, זה רק היועצים הסובייטים, קדחת, אני זוכר איך ככה היה לי איזה שינוי בראיית האויב באיזשהו מובן בדבר הזה. בכל אופן, אני רוצה רק לספר כאנקדוטה, וזה גם כן הערה על ההיסטוריה, על איך אנחנו משחזרים את ההיסטוריה ועל כל הרעיון הזה שאתה עושה לי. באום חשיבה, שאנחנו נוחתים לקבל מודיעין איך להמשיך הלאה, אני מזדמן, היועץ האווירי של אלוף הפיקוד, מוטי עוד, הוא בסוריה כבר, אנחנו מדברים בסוריה כבר, הבעיה הסתיימה, הוא היה בהתחלה יועץ אווירי בצפון, עבר לדרום, הוא רואה אותי, הוא היה מפקד שלי, מפקד חיל אוויר, שאני הייתי ענף חקר ביצועים בתקופה הראשונה שסיפרתי, כי אני הגעתי לחיל אוויר, אז הוא היה מפקד חיל אוויר, והוא אומר לי, בוא, יש איזה דיון, ואני מזדמן לדיון היסטורי, שבו מינו, רצו להחליף את אלוף הפיקוד, את גורודיש, אז במקום להחליף אותו, כדי שזה לא בזמן מלחמה, מינו מפקד חזית, את הרב אלוף במילואים, בר לב, והוא מפקד החזית, ויש המון היסטוריה שנכתבה על הדיון שבו בר לב יושב עם אלוף הפיקוד והמפקדים, ודנים בצליחה, המשך הצליחה, כן? זאת אומרת, צליחה, הראש גשר היה, אבל בצליחה עצמה, כוחות משמעותיים עוד לא עברו לצד השני,
ודנים בדבר הזה, ואני זוכר את הדיון הזה. למה אני מספר את זה? כי לימים, מה זה לימים? 50 שנה אחרי זה, יש פה פרופסור באוניברסיטה שהוא היסטוריון, חבר שלי, והוא, בזה הוא מתעסק בין היתר, הוא כתב מאמרים על המלחמה וזה, והוא אומר, תראה מאמר שכתבתי על מלחמת יום כיפור, על הוויכוח הידוע שהיה בין בר לב ובין גורודיש על הצליחה. אז אני קורא, אני אומר לו, זה לא היה ככה. זה הפוך. בר לב אמר ככה, אני מספר לך עכשיו סיפור, לא מיום כיפור, אלא מ-50 שנה אחרי זה, כן? לא 50, זה היה 45 או משהו כזה. אני אומר, זה לא היה ככה, זה היה ההפך. בר לב אמר ככה, גורודיש אמר לו ככה. אז הוא אומר, וואו, אני לא ידעתי, טוב, אני אתקן את המאמר. חוזר אחרי זה שבוע, הוא אומר, תקשיב, אני בדקתי את מה שאמרת לי, במקורות. מספרים על הסיפור הזה המון אנשים שהיו בדיון, כולם הסיפור שלהם הפוך משלך. אתה היחידי שזוכר את זה ההפך. אז אני אומר לו, אתה יודע מה? הייתי כבר באוניברסיטה, פרופסור, כן? אמר לו, אתה יודע מה? אני פעם הייתי רושם הכל. אז זה רשום בפנקס שלי. בפנקס שלי אתה משתחרר בדרגת אלוף, אתה מקבל תא בארכיון צה"ל, ובתא הזה אתה שם את כל הדברים שיום יבוא אתה תוציא אותם ולא יהיה להם יותר חיסיון וככה, שם נמצא הפנקס. אתה מתעקש, אני בטוח שהם טועים כולם, אתה מתעקש, אני אסתכל בפנקס. נסעתי, זאת אומרת, קיבלתי את האישורים, נסעתי, הוצאתי את הפנקס, קראתי את מה שאני כתבתי, מה התברר? שהוא צודק. עכשיו אני מלמד לך משהו על מה שאנחנו זוכרים, כן? אני הייתי משוכנע, איך זה יכול להיות? אני זוכר איך בר לב עשה ככה, אני זוכר את הגסצ'ר, את התנועות. איך זה קורה? אל תשאל אותי, אחרי זה הבן שלי הגדול שהוא פסיכולוג אמר לי שזו תופעה ידועה. אנשים שלא זוכרים בדיוק, המוח שלהם בונה את כל מה שהם לא זוכרים, ואחרי זה הם מספרים את זה למישהו, הם כבר זוכרים את הסיפור שהם סיפרו, וגמרנו. עכשיו זה נשאר להם חי במוח, אני מקווה שלא יותר מדי מהדברים שסיפרתי לך עד עכשיו, הם סובלים מהתופעה הזאת, אבל יש בזה לקח משהו לגבי הביטחון כל כך הרבה שנים אחרי אירועים. נחזור למלחמת יום כיפור. היה, אני חושב אולי פעם ביום, אבל אם לא פעם ביום, אז בתדירות גבוהה מאוד, דומה לפעם ביום. היה כינוס של מפקדי חיל אוויר כזה, מפקדי הבסיסים עם מפקד חיל אוויר, שדנים מה עושים באופן כללי, מעלים זה לקחים. זה לא תחקיר, זה מין תחקיר מיידי כזה, זה לא תחקיר ממש של לפרטי פרטים. וחלק גדול מהסיפור, מאחורי הקלעים, עומדים התחקירים האלה למיניהם בזה. עכשיו, אנשי חיק הביצועים, כמו שאמרתי לך, היו מפוזרים בכל צוותי התכנון, כולל, היה כל סיפור הסיוע לכוחות היבשה, הוא התנהל גם כן מהבור, אבל לא של חיל האוויר, אלא ממבנה של, אחר כך היה הבור של היבשה, כן, בחיל האוויר בשלב מסוים עבר מבור לבור, אבל לא במלחמה, נדבר אחרי זה. שם היה, ונכנס מושג חדש ערב המלחמה שנקרא השתתפות בלוחמת היבשה. לא סיוע, סיוע זה כאילו לא מכובד מספיק, זאת אומרת, הם עושים, אנחנו רק מסייעים, לא. אנחנו משתתפים בלוחמת היבשה, מה שכמו שאמרתי לך, לא הצליח לגמרי עד אמצע המלחמה בערך. שם היו, זו תפיסה אולי נאיבית, אבל אני זוכר, מפעם לפעם היינו מסתובבים, כל קציני חיק הביצועים, בין כל המרכזים של התכנון, עוזרים אחד לשני בידע ובזה, אז אני זוכר
היה שם מכשירי קשר עם מאזינים, שכאילו התיימרו, כן, מלחמה כל כך מורכבת, לשבת להאזין לתקשורת בין הכוחות בתעלה או ברמת הגולן, ולצייר איזו תמונה, מה קורה איפה בדברים האלה. תפיסה נאיבית להפליא, אבל זה היה במלחמת יום כיפור, בכל אופן, הביקורים האלה עזרו להבין את הצורך המהותי שהיה, כן, כוחות היבשה ביחסים המספרים שהיה להם. בזמן הזה לא היו בחיים, מצליחים להפוך את הגלגל ולהגיע לקילומטר ה-101 ולחתר את ארמיה 3 בזירה המצרית ולטווח תותחים בצפון, בלי שחיל האוויר היה מתאושש. אז אני אומר עוד פעם, המקום לכתוב ספר פעם מכל הדברים האלה זה דווקא הדבר שלא כותבים עליו דרך הספרים בהיסטוריה, זה תהליך ההתאוששות ולא ההפתעה והכישלון הראשוני, ההפתעה כתוצאה מהכישלון הראשוני. אני רוצה להגיד לך באמת כמה מילים על ההתאוששות. נגעת בזה, אבל באזור איזה תאריך אתה מתחיל להרגיש, אתה, בראייה של היום או אז, מתחיל להרגיש שהתהפך משהו, אז תראה, בדרך כלל נורא קשה לתת תאריכים, זאת אומרת, כשאתה אומר תאריכים, אתה אומר משנות ה-90, אוקיי, על תהליכים אחרים, כן? אבל אם אתה רוצה יום, כן, כי אנחנו ההתאוששות, זה בדרגים מסוימים זה התחיל די בהתחלה, זאת אומרת, אפילו ההוראה הזאת, שאני אומר לך שאומר אביהו בן נון, אין זמן עכשיו להתחיל ללמד את כל חיל האוויר מה התכונות של SS6 ולחשוב מחדש, אין זמן, מלחמה, כן, טייסים כל הזמן בגיחות, בדברים האלה, אז תעברו דרך איציק בן ישראל, זה הכל חלק מאותו הדבר, היוזמה לעשות יף תקיפה אחר, זה הכל דברים שמתחברים. אם אתה רוצה תאריך שאני הייתי אומר לך, שבו אני יכול להגיד, אוקיי, משם אנחנו מתנהגים אחרת, זה, אני לא זוכר את התאריך, סביב ה-16, 17, 18, באוקטובר, בעקבות הראש גשר שצלחנו, התקיפת מערכי הטקה, אבל התהליך הוא מתחיל קודם, הניסויים האלה בפורט סעיד, ניסויים במחול, לא קראו להם ניסויים, השמדנו את מערך הטקה, כן, חשוב למלחמה, זה לא ניסויים, כל הדברים האלה קודם. המון לקחים, תקשורת מאוד טובה בין כולם, כל הזמן, זאת אומרת, אין דבר כזה, אתה יודע, טייסות זה עולם שאתה לא מדבר איתו, הסיוע לא מדבר עם העליונות האווירית, אין כזה דבר, תקשורת כל הזמן, כולם לחוצים, לא אומרים חורבן בית שלישי, אבל כל הזמן מרחף איום קיומי אמיתי למדינת ישראל, אנחנו לא נצליח. מצרים, צבא גדול פי 10 מצה"ל, לא כמו היום חמאס עם רובים ומקלעים, צבא, כן, עם טנקים ומטוסים ודיוויזיות, יכול להיות שיכבשו מדינת ישראל ונגמר העניין. לא תנו לך סתם מכה בעבדות. שלא לדבר על זה, שהעבדות הן בכמויות שלא, כן, היו לנו זה 3,000 הרוגים. הרוב המכריע זה בשלושה ימים הראשונים. כתוצאה מההפתעה הזאת ומיחסי כוחות בלתי סבירים הדברים האלה. עוד אקדוטה קטנה אני אספר לזה, הזכרתי את אבא שלי. מה הוא עושה במלחמת יום כיפור? הוא השתחרר, כשאני התגייסתי, הוא השתחרר, זאת אומרת, הוא השתחרר איזה 3 שנים לפני מלחמת יום כיפור. משהו כזה. עוד אני זוכר שכשעשיתי השלמה חילית לקורס קצינים בחיל האוויר, מי שנשלח מטעם לק כוח אדם, חיל האוויר, אבא שלי היה במערך המנהלה בלק כוח אדם, מי שנשלח מטעם, היה מי שאחראי על מה שהיום אנחנו קוראים רמ"ח חוגרים, אני חושב, או משהו כזה, אני לא יודע מי קיים אותה וכזה, חיל אוויר, זה היה אבא שלי, לתת הרצאה בהשלמה חילית, כן, בזה. במשך שנים בחיל האוויר, מאז שהתגייסתי, היו אומרים לי, אתה הבן של בן ישראל? וביום אחד הפסיקו להגיד, כי במשך הזמן זה שוכחים. ואז סיפרתי לאבא שלי, אמרתי לו, אתה יודע, פעם היו אומרים לי תמיד וזה וזה, אז הוא אומר, מעניין, אצלי זה הפוך.
אני אומר לו, מה הפוך? הוא אומר, עכשיו פוגשים אותי, אנשים אומרים לי, אתה אבא של בן ישראל, כן, זה תהליך טבעי. הוא במלחמה התמנה להיות מפקד שדה תעופה לחירום בעיר תמדה. זה לא היה שדה תעופה פעיל, אבל הוא היה לחירום, זאת אומרת, במקרה של נחיתות אונס או מטוסים פגועים, שיהיה להם עוד שדה לזה, השדה צריך לעבוד, מסוקים או דברים כאלה שיכולים, לא צריכים, יש שם מסלול, יש שם זה, תקפו אותם המצרים במלחמה, ועכשיו תחשוב רגע לתמונה, הבן סגן יושב בבור של חיל האוויר, יודע, מה שאבא שלו לא יודע, מהמודיעין, שמחר בצהריים יש תקיפה מתוכננת של חיל האוויר המצרי על ביר תמדה. ואבא שלי, אני יודע, הוא עכשיו המפקד של ביר תמדה. מה עושים? אני לא יכול להגיד לו בטלפון, תקשיב, אבא, כך מאז יש לך. אני מקווה אני שאלתי, ואמרו לי, כן, כן, הם יודעים, אמרנו להם. אני מקווה שהכל, חוויות כאלה, אני יכול לספר לך גם, הן מעניינות, אבל השדה נתקף, הם פעלו כהלכה, גם שיפצו אותו נורא מהר. לאחרונה, לפני חודש, ממש לאחרונה, יש טייס בחיל האוויר שחוקר את כל העניינים האלה, בא לדבר איתי על המלחמה, אז הוא נתן לי את התחקיר שאבא שלי כתב על ביר תמדה. מי זה הטייס הזה? הראל גילוץ, היה טייס בחיל האוויר במלחמה. נתן לי את התחקיר, לא ידעתי, אני ידעתי שהוא היה מפקד ביר תמדה, אבל זו פעם ראשונה שקראתי, זה תחקיר כמו שצריך, מה צריך לעשות, מה הלקחים וכיוצא בזה. נגמרה בסופו של דבר מלחמת כיפור כמו שנגמרה שאנחנו יודעים, והתחיל מיד תהליך פנימי לא פורמלי עוד, תכף נדבר על התהליך הפורמלי, של הפקת לקחים. זה תהליך שנורא אופייני לתרבות האווירית באופן כללי, שכל גיחה, טייס עולה לגיחה, יורדים, באימונים אני מדבר, כן? יורדים, עושים תחקיר, משתדלים, פעם התחקיר היה מבוסס על העדויות האנושיות, אני עשיתי ככה, אתה עשית ככה, עוד שנים רבות לפני מלחמת יום כיפור נכנס המצלמות כוונת, מה שאנחנו קוראים, לתוך התא, לתוך הקוקפיט, ואז זה לא מספיק שאני אומר, אני רוצה לראות מתועד, שבאמת זה ככה, הם רוצים לראות מתועד, אני אומר, אתם רוצים לראות מתועד, שהעלה מאוד את רמת האמינות של התחקירים הללו, וזה נכנס לתרבות של חיל האוויר. תחקיר הוא נועד לשתי מטרות שונות, אחד זה, בוא נראה מה היה, אנחנו רוצים לדעת מה היה, והדבר העיקרי שבשבילו אני רוצה בכלל לדעת מה היה, זה אוקיי, איך בפעם הבאה אנחנו עושים שזה יהיה יותר טוב. אז בגדול המטרה העיקרית של תחקיר זה הפקת לקחים. אז התחילו תחקירים כאלה לא מסודרים, יש סיפורים שאני לא הכרתי אותם באופן אישי על מי יזם את התחקירים המסודרים יותר בחיל האוויר, מי לא, יש כאלה שלוקחים קרדיט, לא רוצה להיכנס עכשיו לאירוע הזה. בכל אופן, בסדרת התחקירים האלה, הם התנהלו ברובם, אחרי המלחמה אני מדבר, לא בזמן המלחמה. בשדה דוב היה מבנה מימי הבריטים, כזה מצופה פח כזה, חצי עגול, איגלו כזה, שאחרי זה עשו אותו בטון, שהיה נדמה לי במקור שימש כסימולטור לנ"מ, או אני לא יודע למה, האיגלו בשפת חיל האוויר, שזה היה אולם מספיק גדול, וזה שדה דוב, יש מסלול. אז אם רוצים לעשות תחקיר שיעברו אליו מכל קצוות הארץ, טייסות, מפקדי הטייסות או משתתפים שנמצאים בחיל האוויר בכל קצוות הארץ, היו עושים את זה באיגלו, והיו מדברים שם כל פעם על נושא אחר. איך מפיקים, איזה לקחים אנחנו יכולים להפיק, למשל, מהכישלון להשמיד את הטקה בהתחלת המלחמה.
אז זה די ברור, נכון? זאת אומרת, איך בני אדם מפקים לקחים? אתה ניסית לתקוף את הטקה, נכשלת, אז ברור שצריך לעשות את זה אחרת. עכשיו בוא נעשה דיון על איך אחרת. צריך, אחד בא עם הרעיון הזה, השני בא עם הרעיון הזה, היה שם ויכוח בין, ידוע, במפורסם בחיל האוויר, בין שני רמ"ד א', שהיה אחראי בזמן המלחמה על מדור א', רב סרן איתן בן אליהו, ובין מי שהחליף אותו, ואני אדבר על זה תכף רבות, מיד אחרי המלחמה, רב סרן אביעם סלע, היה ויכוח ביניהם על מה, חצי פילוסופי, מה הגישה הנכונה, שונה ממה שעשינו, שתיהם, זה שונה ממה שעשינו ביום כיפור, שבפעם הבאה אנחנו נצליח בהשמדת הסולות האלה. בדרך כלל, מי עלה לבמה ודיבר, זה או מפקדים, או כאלה שהיה להם רמ"ד א', למשל, מדברים על עליונות אווירית, אז הוא ידבר, כן? או רמ"ד אחר, כאלה שהיו במלחמה הזה, אלה אלו שדיברו, עם היוצא מן הכלל, סגן איציק בן ישראל. הוא הלך לתחקירים, אני אמרתי כבר שהשתתפתי בפורום מבצעי מח"א מאז, כן, בלי לשאול יותר. סיפרתי את זה. באחד הדברים שקשורים למלחמה, זה שהבנתי שאני כנראה ידעתי יותר טוב מאחרים מה זה S6, אז כדאי שאני אשתתף בפורום מבצעי מפקד חיל האוויר, במלחמה. אז התחלתי להשתתף בפורום מבצעי מח"א, ואף אחד לא הוציא אותי מהחדר. ואחרי המלחמה המשיכו הפורמס, אז המשכתי להשתתף, וככה אמרתי כבר, נדמה לי, עד ראש ענף חקר ביצועים של היום, ככה זה נמשך. אז שבפורום מבצעי מח"א זה נתן לי גם הזדמנות לדבר, להבין ולזה, בביטחון עצמי. אז אני זוכר עד היום את הסיפור שאני עולה על הבמה באיגלו, ואומר, עלה שם הסוגיה של אוויר. והיה מישהו שאמר, אני כבר לא זוכר מי זה היה, שאוויר, בתקיפת סולות טילי קרקע אוויר היה כישלון, לכן צריך דרך אחרת. ולעומת זאת, באוויר הייתה הצלחה מוחצת, אנחנו, יחס שנדמה לי היה 1:80, אם אתה רוצה ממש מספר מדויק, ביחסי הפלות בינינו ובינם. אז זה צריך להעצים את זה, לשפר את זה, כל הדברים, לטפח את כל הגורמים שתרמו לזה, החל מאמל"ח, דרך תחקיר, תרבות, כל הדברים בזה, את זה להעצים את זה, שזה דרך הפקת הלקחים הנורמלית. עכשיו, אני עליתי לבמה, ואמרתי למפקד חיל האוויר, שלדעתי זו שגיאה. זה לקח לא נכון. אז הוא אמר לי, למה שגיאה? אז אמרתי לו, תראה, אנחנו אומרים, זה המוח האנושי הוא כזה, מה שלא הצליח נמצא דרך אחרת, מה שהצליח נעשה יותר. ברגע זה שאנחנו יושבים כאן, נמצאתי, יושב מח"א המצרי, בג'בל עתקה, בקהיר שם, מעל קהיר, יושב ועושה תחקיר עם קציני חיל האוויר המצרי. והם אומרים לו, אותו דבר, בוא נראה מה הצלחנו, נעצים, בוא נראה מה לא הצלחנו, נשנה מן היסוד. למשל, מה לא הצלחנו? אוויר, כישלון חרוץ. היהודים הפילו אותנו ללא נדף אף. זאת אומרת, זה צריך לשנות. עכשיו, אתה תגיד את זה, אנחנו צריכים לבוא, להעצים את מה שעשינו, תבוא, יהיה להם משהו אחר. אנחנו עלולים להפק את זה, כמו למשל, בדת"קים. דוגמה, אנחנו בששת הימים, המטוסים המצרים בששת הימים עמדו על המסלולים, לא היה להם דת"קים. אז אנחנו בכוח קטן יחסית בששת הימים, גם זה היה דרך אגב חישוב של ענף חקר ביצועים, לפני שאני עוד הייתי בתיכון, כן? בחישוב של ענף חקר ביצועים, עם מעט מטוסים, בעצם חיסלנו בזמן קצר את כל חיל האוויר המצרי. אתה בא לעשות דבר דומה ב-73, זה רק כולו
73, 67, זה 6 שנים. 6 שנים אחרי זה, קדחת. אתה צריך לשלוח אותי באמצע המלחמה, לראות למה אנחנו לא פוגעים במטוסים. כי בנו שם פירמידות, הם קוראים לזה דתקים, סביב המטוסים. אותו דבר יהיה לנו באוויר אוויר. אמרתי, אני יודע מה, המלחמה הבאה, יהיה להם גם פנטומים וגם לקח, וגם טילי אוויר אוויר כאלה. זוכר שקיבלתי נזיפה מראש מחלקת מודיעין, או היום זה נקרא להק מודיעין, שאני, דעות שלי זה הכל בסדר גמור, אבל לא שאני אגיד מה יהיה למצרים במלחמה הבאה, וזה אני חרגתי אבל באמת סתם אמרתי, כן? לא שהיה לי מודיעין בדברים האלה, מה שבסוף באמת קרה במלחמה הבאה, כן? אבל לך תדע, את המלחמה הבאה. זאת אומרת, הבאה אחרי יום כיפור. לא ידעתי שהם יעשו, המצרים מעבר לצד האמריקאי ויקבלו מטוסי קרב אמריקאים וכל הדברים האלה, אבל זה היה סתם בטיעון. אבל הטיעון הזה, מפקד חיל אוויר דווקא הקשיב, אמר לי תכתוב אותו. אז הלכתי וכתבתי נייר, הייתי מאז המכתב ההוא שסיפרתי עליו, שלפני המלחמה, ועד יום שחרורי, הייתי כל פעם כותב ניירות כאלה ושולח אותם, עד שהייתי סגן עד לרמת מחה. כשמדרגת רב סרן התחלתי לשלוח אותם לרמטכ"ל ולשר הביטחון גם. שולח אותם לכל הצמרת, לידיעה. גיליתי שלא מענישים אותך על זה, כן? לפחות בצבא של אז, או במערכת של אז, לכל היותר לא מתייחסים למה שאתה אומר. זה המקסימום, אבל לא מענישים אותך על כלום. ההפך, הרבה מאוד פעמים אתה מקבל אחרי זה שבחים על מה שכתבת. עובדה, במאמר מוסגר, כן, הקידום שלי בצה"ל היה מאוד מהיר. זאת אומרת, אף פעם לא הנישו אותי על חוצפה או משהו כזה. בכל אופן, כתבתי מאמר על הפקת לקחים ממלחמה. ובו אני מסביר, הלוגיקה של הפקת לקחים ממלחמה. ובו אני מסביר את מה שהסברתי עכשיו. זה קורה ב-74, כן, מיד אחרי, תחילת 74, מיד אחרי מלחמת יום כיפור. איך אתה כותב מכתב ארוך? היום יש לנו וורד ומחשבים ועניינים, אין כזה דבר, אתה נותן את זה לחיילת שהיא תדפיס. זה היה הטכנולוגיה של 74-73. יש לי חיילת חדשה בענף, בשם מנבל, אני אומר לה, תדפיסי בבקשה את הנייר הזה. היא מדפיסה את הנייר, הלוגיקה של הפקת לקחים, היום אנחנו נשואים כבר קרוב ל-50 שנה, ולעדותה, היא התחילה לשים לב אליי מכל האחרים שהיו שם, בעקבות זה שהיא קראת הזה, ומכיוון שהיא מאוד פיקחית, היא הבינה גם את הלוגיקה. הלוגיקה שאני הגעתי עליה אז למסקנה, בלי שידעתי לנסח את זה מספיק ברור, היום אני יודע לנסח את זה מספיק טוב, זה לוגיקה שהיא מנוגדת לטבע האנוש. זאת אומרת, טבע האנוש הוא כמו שאמרתי לך הרגע, כן? הלוגיקה שעומדת מאחורי הכלל הזה שבני אדם עושים אותו, תראה, מה שהצליח בוא נעשה אותו יותר, ומה שנכשל בוא נעשה אותו אחרת. הלוגיקה הזאת בנויה על זה שאנחנו מניחים, המוח האנושי מניח שמה שהניסיון שלנו מלמד אותנו, פחות או יותר יחזור על עצמו עוד פעם. זה הנחה שגויה. במלחמת יום כיפור זה דוגמה מצוינת לזה שתרגיל מספר תחריר 42, ככה המלחמה, זה השם של ממנו פתחו המצרים את המלחמה, תחריר זה אומר שחרור בערבית, 42 כי היו 41 קודם. את כל 41 קודם ראינו שזה מרכזים כוחות, מיד התעלה, זה, ואז אחרי שכולם מכונסים, מחלקים אותות הצטיינות ליחידות שעשו את הלוגיסטיקה הכי טוב, וחוזרים, בעוד חודשיים תבואו לי לעוד תרגיל. אז כבר 41 כאלה ראינו בלי מלחמה, עכשיו אתם תגידו לנו ש-42 בזה בכלל, זו אותה הלוגיקה.
זה לקח לי זמן להבין שזה כל הדברים האלה נובעים מאותה לוגיקה, שאומרת שבעצם הלוגיקה הנכונה, זה לא מה שהמוח האנושי, האבולוציה הכניסה לו כי זה עוזר לשרידות. לא זה. הלוגיקה הזאת של להסתמך על הניסיון היא שגויה. כולנו יודעים שהניסיון מפעם לפעם אנחנו רואים שלא עובד. דוגמה, תחררו 42. דוגמה, אתה רואה ברבורים, מיליון ברבורים לבנים. הגיעו האירופאים הראשונים לאוסטרליה, ראו ברבור שחור, אמרו זה לא ברבור. עובדה, הוא שחור. לקח להם זמן להבין שזה ברבור עם פיגמנט אחר בצבע, אז אוקיי, אז נכשל ההסתמכות על הניסיון. הלוגיקה הנכונה צריכה להביא בחשבון שההסתמכות על הניסיון עלולה להיכשל. זה המון מאמץ, לא יכולים לעשות אותו בחיי היום-יום, לכן האבולוציה לימדה אותנו לסמוך על הניסיון, אבל במקומות קריטיים, כמו למשל הדברים האלה של איך אתה מעריך מודיעין, של זה נדבר אחר כך, או איך אתה מפיק לקחים לכל מהמלחמה, זה קריטי. כן, אנחנו ניקשר במלחמה הבאה. שוב, זה חיי אדם, זה גורל המדינה. במקומות האלה אני צריך להכריח את עצמי לעבוד בלוגיקה שאומרת שמה שאני רואה מוטל בספק, ולבדוק אפשרויות אחרות. על ידי הפרחה. זאת אומרת, אני מעלה אפשרויות, מטיל ספק, מעלה אפשרויות, ומוחק את האפשרויות שאני יכול להוכיח שלא נכונות, ממשיך ונשאר עם האפשרויות הנכונות. אשתי, עוד לא הייתה אשתי, חברה שלי, קראה את הזה, הבינה את הלוגיקה עוד לפני שאני הבנתי עד הסוף מה אני אומר, ואמרה לי כך, נגיד יום אחד נמשיך לצאת ונתחתן. אתה אומר שכל דבר בחיים, אתה צריך להטיל בו ספק, ומה? אם נתחתן, אתה תטיל בי ספק? עכשיו, מה אומר לה ילד חסר ניסיון? הייתי בן 24, לא מבין שום דבר, אמרתי לה, כמובן. זה ככה הלוגיקה, אני אטיל ספק בכל, לקח לי שנה לשכנע אותה לחזור לדבר איתי. כמעט לא התחתנו בגלל הדבר הזה, כן? אני חוזר עכשיו לתחקיר, בתחקירים זה נורא בלט. זאת אומרת, כל הזמן הטלתי ספק ושאלתי את עצמי, זה אותו הסיפור שסיפרתי מקודם בפרק הראשון, על זה שהטלתי ספק במה שהאמריקאים אומרים. ואולי זה שהוא לא כמו שהוא, ואולי הוא אחר, כן? והתחלתי לחפש לבד, אם יש לי דרכים להפריך את ההשערות שעולות. אותו הסיפור בדיוק, זה עניין כללי, זה לא טוב רק ל-6, זה עניין לכל דבר שאנחנו עושים בחיים, אם הוא חשוב מספיק, כי זה מצריך הרבה זמן והרבה עבודה, אם זה חשוב מספיק, וכמובן, עניין של הפקת לקחים מיום כיפור, זה חשוב מספיק מאוד. וככה, בתחקירים האלה התיידדתי מאוד עם ראש מדור א' החדש, רב סרן אביעם סלע. במלחמה הוא היה טייס קורנס בפנטום, בטייסת 69 ברמת דוד, בכנף אחד, מה שאנחנו קוראים בחיל האוויר, ודיברתי איתו במלחמה כמה פעמים בטלפון, כי הוא היה אחד מאלה שתקפו בפורט סעיד. עכשיו, אין זמן במלחמה לנסוע, לעשות תחקיר, לחזור. אותי עניינו כל מיני דברים שקשורים לכל הקונספט הזה של איך תוקפים תעקה, אז דיברנו בטלפון, ואחרי המלחמה, איתן בן אליהו, המפקד שלו, נטש במלחמה, מפקד טייסת 201, זה האצ"ח של איתן, נטש במלחמה ולא חזר לטוס, אז מינו את איתן בן אליהו, מפקד טייסת 201, ואביעם סלע בא ונעשה ראש מדור א', ועכשיו אני, חצי מזמני אני מבלה במדור א', במבצעים, עכשיו זה עם אביעם סלע. ואני זוכר עד היום את השיחה שבה סלע שואל אותי, מה הלקח המרכזי בעיניי, מה הדבר הראשון שהיה דפוק, שאותו צריך לשנות לאור לקחי המלחמה, בפעילות חיל האוויר כמובן, בזה. ומהר מאוד שנינו מסכימים שהלקח המרכזי זה הסיפור הזה שנגעתי בו קודם, של עדכניות המודיעין, וכמה זמן עובר מאז שאתה יודע איפה שיש מטרה, עד לרגע שאתה מסוגל לתקוף אותה. כן, המון דברים שחיל אוויר יכול לעשות, הוא לא יהיה מסוגל לעשות, אם הוא לא יצליח
לסגור את החוג הזה שבין מודיעין ותקיפה בזמן אמיתי. לא, אמרתי לך, במלחמה זה היה 24 שעות זמן. אנחנו צריכים לקצר אותו לא ל-20 שעות במקום 24, או ל-10 במקום 24, אלא להגיע למצב שאפשר יהיה בזמן אמיתי. כמו המצב היום, כן, שאמרתי לך, איזה מצלמה או משהו, רואה משהו, זה עובר בווידאו, בשידור, זה לוקח חלקיק שנייה, מהירות האור, מגיע לאיזשהו מקום. עכשיו שמה, אל תיתן את זה עכשיו לאנשים, לזה, מעובד על ידי AI, אני קופץ להיום, מעובד על ידי AI, ומיד מגיע כאיתור למי שיש לו רשות, הסמכות, להורות על תקיפה. לפעמים אני מראש נותן סמכות לאיזה כלי נשק שיעשה את זה לבד. כל מערך הכלים הבלתי מאוישים והכטב"מים, כל הדברים האלה, לא היה בכלל קם בעולם בלי הרעיון הזה. הרעיון היה נורא פשוט. עכשיו, עד כך פשוט שזה פלא, ממש פלא. עד היום אני לא מבין, היום זה כבר, אנחנו מדברים 50 שנה אחרי. איך אף חיל אוויר בעולם לא חשב עליו. מה היה הרעיון? יש מודיעין, יש תקיפה, המודיעין הוא תנאי הכרחי לתקיפה, זאת אומרת, אם לא אומר לך איפה המטרה, אתה יכול לתקוף מהיום עד מחר, כן, המודיעין הוא תנאי הכרחי לתקיפה, לסגור את החוג בין שניהם, פחות או יותר בזמן אמיתי או קרוב לזמן אמיתי. נורא פשוט. לא, אף חיל אוויר בעולם לא עבד כך. המודיעין סיפק את המודיעין, מחלקת מבצעים תכננה על סמך המודיעין את המטס, הורידה פקודות לטייסות, הטייסות עשו את השלמת התכנון כמו שהן צריכות לעשות לפרטים של הטיסה, והרבה מאוד, ובדרך כלל זה 24 שעות. ואם אתה צריך לתקוף במטרות לא קבועות, אתה צריך לתקוף במטרות לא קבועות, אם אתה רוצה לתקוף כך שדה תעופה, אין שום בעיה. הוא שם, אם צילמת אותו אתמול, הוא גם היום יהיה שם, אבל אם אתה רוצה לתקוף משהו שמשנה את מקומו, אפילו אם זה רק 3 שעות, אם זה לא ממש זמן, אם אתה לוקח לו 3 שעות, אתה חייב לסגור את הלוב בפחות מ3 שעות. אז יש לך צוות תכנון. צוות תכנון, זה לא יכול להיות שהוא ייקח את הפקודה, יוריד אותה לטייסות למחר בבוקר ויבוא, אלא אם כן זה מטרות בייחות, ויבוא מחר בבוקר ורק ישקיף על איך זה מתבצע. זה לא עובד. אתה חייב לסגור את זה. ולכן, הבור של חיל האוויר, חייב שהשליטה שלו בתקיפת אוויר קרקע, אני מדבר על אוויר קרקע, באוויר אוויר זה היה ככה, סגירה בזמן אמיתי. אוויר אוויר, אתה רק יש לך כוחות בשמיים, מוצג למפקד הבור, זה מח התורן, אנחנו קוראים לזה רמשל"ט, מי שהוא ראש מרכז השליטה, מוצג לו תמונה אווירית של איפה מטוסנו, מוצג לו בזמן אמיתי, מהמקמים, איפה נמצא האויב, והוא בזמן אמיתי מחליט, זה יפיל את זה, ההוא הזה, פתאום רואים מגיע עוד איזה מלבני כאן, אז אתם בבקשה תצאו ותלחמו נגדו. לא מחכים, אני מוריד לך פקודה, מחר אני אבוא לראות, זה אי אפשר ככה, באוויר אוויר. בגלל שאי אפשר ככה, אז ככה עשו כל חילות אוויר בעולם. למה לא עושים את זה באוויר קרקע? אף חיל אוויר בעולם. אני אקצר פה ואני אגיד, שאחרי שהכנסנו את זה לחיל האוויר הישראלי, וזה נעשה מבצעי בחיל האוויר הישראלי מ-75 ואילך, סוף 74 אולי, 75 ואילך, החיל האוויר השני אחרינו בעולם, ששינה את צורת השליטה שלו במבצעי אוויר קרקע לסגירת חוג בזמן אמיתי, זה היה חיל האוויר האמריקאי במלחמת המפרץ השנייה. זאת אומרת, אני מדבר איתך על 30 שנה אחר כך. חיל האוויר השני בעולם אחרינו, 30 שנה אחר כך, למה? כי במלחמת המפרץ הראשונה, ב-91, התכוננו לאפשרות, במלחמת המפרץ הראשונה, האמריקאים נתנו אולטימטום לסדאם חוסיין, אני אז דרך אגב רמ"ח מחקר של מודיעין אוויר, האמריקאים נתנו אולטימטום לסדאם חוסיין, הם קבעו את תאריך פתיחת המלחמה, לא היה ברור עוד מה יהיה, והיה אפשרות שאנחנו נלחם ביחד נגד סדאם חוסיין, בסוף
מטעמים כאלה ואחרים העדיפו שזה לא יקרה, אבל התכוננו לזה, ובין היתר בהתכוננות הגיע גנרל 4 כוכבים לבור של חיל האוויר, למקרה שנלחם ביחד, מין קצין תאום כזה, שנתאם את המבצעים ביחד, ואז החליטו בחיל האוויר, אנחנו כבר מ-74 עובדים בצורה אחרת מכל חיל האוויר בעולם, אנחנו נראה לו איך אנחנו עובדים, כי אי אפשר אחרי זה יהיה לעשות את התאום בלי זה, אז הראינו את זה ב-91 לאמריקאים, לקח להם איזה 10 שנים לבנות את כל המערכות שאני תכף אגיד למה הם, שמאפשרות את זה, כי להגיד את זה זה טוב, בלי להגיד לא יקרה גם המערכות, אבל כשאתה רוצה לעשות את זה, אתה שואל איך. אני אתן דוגמה, איך אתה מקצר את הזמן הזה, כן? אז היום אתה אומר, רגע, הנה אמרתי דוגמה אחת, במקום בפילם תצלם עם וידאו. אז היום אין בעיה לצלם בווידאו, כל ילד יש לו וידאו בכיס. אנחנו קוראים לזה בטלפון בטעות, סמארטפון, אבל זה בעצם מחשב חזק עם מצלמה חזקה. אבל אז זה הכל פילם. הטייס לא יודע מה הוא צילם. אז אוקיי, צריך לנחות, צריך לפתח, איפה נוחתים? באיזשהו בסיס, תלוי בה, נגיד, תלוי מאיפה יצא המטוס צילום. אתה נוחת בבסיס, איך אני מפיץ את זה משם לבסיסים האחרים שגם הם צריכים לתקוף? אז בתור התחלה, אני רק אומר לך, אחרי שהגענו למסקנה שצריך לסגור בזמן אמיתי, אמרנו, אוקיי, ניקח מטוסים קלים, בבסיס שפה פותח, התמונה פותחה, אנחנו נפיץ את התצאות האלה שבהם יש את המטרות, נפיץ אותן לבסיסים אחרים עם מטוסים קלים. יטוסו, יביאו את זה מהר, זה לא אפס זמן, זה לא כמו לחיצת כפתור, היום במהירות האור זה רץ, כי לא היה את האמצעים האלה, אבל זה חוסך הרבה זמן, זה לא הולך באוטו, בזה וככה. עשינו תרגיל, דרך אגב, שנכשל קשות, זה נורא מעניין, אני זוכר עד היום, היה צריך, הצילום היה ממטוס צילום שפותח, התמונות פותחו ברמת דוד, משם זה נשלחו המטוסים הקלים לבסיסי חיל האוויר, הם מגיעים בתרגיל, עשינו את זה לחצרים, לנחות, הטייסים כבר יושבים בקוקפיט, מחכים בקוקפיט לזה שהמטוס הקל ינחת, יבוא ג'יפ, ייקח ממנו את התמונות וירוץ וייתן אותם לטייסים, בשביל לחסוך את כמה שעות כאן. אז תרגיל נכשל, למה? כי הפקח של בחשש של חצירים לא נתן להם לנחות. למה הוא לא נתן להם לנחות? כי יש מטוסים בקצה, פנטומים בקצה מסלול. כן, הם תכף ימריאו. אז הוא לא נתן להם לנחות. זה נשמע מצחיק מה שאני אומר לך, אבל אני בכוונה נותן לך את הסיפורים האלה, שתבין שזה לא שאתה בא עם איזה רעיון, ועכשיו זה רק הטכנולוגיה והמהנדסים שיעבדו, אלא זה משהו אחר, כן, אתה מגיע עם כזה דבר, צריך מההתחלה לחשוב איך פתרנו למשל אז את הבעיה הזאת. אמרנו, בוא נעשה הפוך. אנחנו, הרי, בוא ניתן לכל טייס, ניקח נגיד לתקיפה ברמת הגולן, נצלם את כל רמת הגולן, נחתוך את התמונה הזאת לריבועים בגודל כזה בערך, ונשים את רמת הגולן, נעשה פנקס מטרות, קראנו לזה. פנקס מטרות, יש בו דפים, שמכסים, אם היית שם את כל הריבועים האלה אחד ליד השני, אז היית מכסה את רמת הגולן. עכשיו, במקום להעביר את התמונה לזה, אנחנו אומרים בקשר, אז זה מה שעשינו אז, אומרים בקשר לטייס, המטרה שלך נמצאת בדפית 7, היו דפיות, ב-א'3, היה על הדפיות רשתות כאלה, ב-א'3. אז עכשיו כבר יש לו תמונה, רק צריך לסמן על התמונה נווט, זה בדרך כלל היה יעיל למטוסים דו מושבים, כן? כל זה אני נותן לך רק דוגמה אחת קטנה, באיך אני מקצר את הזמן שבו אני מפיץ את המודיעין. עוד לא היה הטכנולוגיה הזאת. צריך לבנות, בתור התחלה, צריך לבנות תא בבור, שבו יושבים, לא כמו שהיינו רגילים, יושבים רק המתכננים המבצעיים, שמעבירים את זה יש דבר שנקרא קשלטים, קציני השליטה.
אלה הקשל"טים מדברים עם המטוסים. עכשיו, לא מדברים ישירות עם המטוסים, הם מדברים בטלפון עם יחידות הבקרה, והבקרים שיושבים ביחידות הבקרה, הם מדברים למטוסים. אם אני רוצה לעשות, יש מטוס בדרך, שלחנו אותו למטרה א', ועכשיו אני מקבל מודיעין חדש, שמטרה א' זזה מכאן לכאן. אני רוצה להעביר למטוס שינוי מטרה, כי אני לא רוצה עכשיו שהוא יחזור, ינחת, ויאמרי מטוס חדש מחר לעשות זה. אני רוצה להעביר לו שינוי מטרה. אז אומרים לו, שים לב, בפנקס המטרות, דפית 17, המטרה שלך זזה למטרה חדשה, ועכשיו היא בדפית 17, א'3. אז כמעט באפס זמן אני כבר מסוגל, וככה התחלנו, אני נותן לך רק את הדוגמה של קיצור הזמן, אבל זה 1000 דברים, כן, שהתחלנו לעשות. בואו נראה רגע, והגיע חיל האוויר כולו, היה מאוד כמה לדבר הזה, לזה שאנחנו נפתור לעזאזל את הסוגיה שהכשילה אותנו ביום כיפור, של הזמן שעובר בין המודיעין האחרון ובין איפה שהמטרה נמצאת באמת. זה לא שזה פה סלע ואיציק, שני אבירים נוסח דון קישוט, נלחמים במערכות שלא מקשיבות להם. ההפך, הקשב בחיל האוויר היה מאוד גבוה לדבר הזה. עשינו יום אחד, אחרי שעשינו את כל הקיצורי דרך האלה, עשינו, אני מתכוון, אביהם סלע ואני, עשינו את כל קיצורי הדרך האלה, אמרנו, אוקיי, בוא נראה עכשיו אם זה עובד, את מה שיכולנו לעשות בטכנולוגיה של אז. ועשינו תרגיל אמיתי כמעט, 1 ל-1, זאת אומרת, יושבים בבור של חיל האוויר, קיבלנו חדר, אם זה הבור, ותא רמשל"ט, הוא יושב והוא מפקח על כל הפעילויות בזה, מתחתיו יש חדר, את החדר הזה מתחתיו קיבלנו, שגם הוא משקיף על כל מערכות התצוגה, ובבקשה תעשו משם תרגיל, לראות אם אפשר בכלל לעשות שליטה בזמן אמיתי, במבצעי אוויר קרקע, למטרות ניידות. אז לקחנו את הנ"מ של חיל האוויר, שפרס בנגב, ודילג ממקום למקום, אמרו לו, תוך כמה זמן הוא יכול לדלג, וככה שישחק את המשחק המודיעין של חיל האוויר, שיחק את המשחק שהוא מתנהג כמו SS6, כן, הוא לא ירה, לא צריך לראות. ואנחנו הפעלנו גיחות צילום, בזה מל"טים, משמ"טים, כל מה שיש חיל האוויר, לראות שאנחנו מצליחים להגיע עם מטוסים, הם לא זרקו פצצות כמובן, אבל מגיע עם מטוסים ליף שצוללים על המטרות האמיתיות בזמן. הקמנו מאחורי התא השליטה הזה, תאי שליטה, אחד למודיעין, אחד ללמד א', אתה צריך את כל הדברים האלה בזמן אמיתי, התא הוא לא גדול, בערך גודל של החדר הזה, יושב בו מפקד אותו ראש מדור א', שהוא תכנן בשיטה הישנה את המבצעים והוריד את זה למחרת לביצוע, משהו כזה, או הכי מהר מהיום בבוקר להיום בערב. הוא עכשיו יושב בראש התא השליטה הזה, יושבים מסביב לשולחן באורך כזה של איזה 2 מטר, יושבים מסביב לשולחן, מה שאנחנו קוראים מח"טים. מה זה מח"טים? זה הקצין שהוא אחראי עכשיו להשמיד את חטיבת הטילים הזאת, הוא כאילו מפקד ההשמדה שלה, אז קראנו להם מח"טים. יש בחדר מי שמזרים כל הזמן את המודיעין, מאחורי זה יש דבר, חדר ענק עם עשרות, במלחמה 100 אנשים, שמרכז את המודיעין מכל המקורות בזמן אמיתי, ומעביר בקשות למקורות המודיעין, צייחים מה שקוראים, למקורות המודיעין שיעבירו לו אינפורמציה, עושה שילוב את הכל על הזה, ופה יש בחדר אחד שהוא מקבל מכולם את המודיעין, הוא אומר לנו, סוללת SS3 הייתה באתר א'13, קפצה עכשיו לאתר ג'5. ועכשיו כל אחד צריך לשנות את המשימה שלו, יושב אחד שהוא כשאומרים לו, תודיע עכשיו למבנה אוטלו, שהמטרה שלו שהייתה, עושים תכנון, צריך לעשות תכנון, כי זה לא פשוט, אתה לא לוקח סתם מטוס שהיה מיועד למטרה הזאת, שולח אותו לזה, אתה צריך לראות מה הגנת הטילים מסביב,
ושזה נתיב נכון, וזה, עושים כמה דקות תכנון וזה, מחליטים שהמבנה אוטלו שהיה בדרכו למטרה הזאת, עכשיו מודיעים לו בקשר עם הפנקסי מטרות האלה שסיפרתי לך, שעכשיו יש לו מטרה אחרת והוא צריך לתקוף כך. ישבנו ביום אויב, משחק, עמיתים, טוסים טסו, המריאו, אחרי איזה 10 דקות, יד ימין לא ידע יותר מה יד שמאל עושה. קצב האירועים באוויר הוא גבוה מאוד. זאת אומרת, אתה מדבר בתוך כמה דקות, מאות מטוסים, מינימום 100 במטוס כזה. אתה מדבר על עשרות מטרות. המקורות לפעמים צודקים, לפעמים טועים. כי שיחקנו את המשחק עד כמה שיותר, היה אחד במודיעין אוויר, אבנר יופי, הוא היה מומחה לעשות סימולציה נכונה של המודיעין, מה הדבר הזה. והוא זה שנתן את ההוראות לביום היה וככה. אתה עושה את כל הדברים האלה, ותוך כמה דקות אתה כבר לא יודע מי נמצא, איפה, אתה לא יכול לשלוח שתם מטוס לפי השם, אתה צריך לדעת איפה הוא, כן, לא סתם לדעת איפה, זה שתוכנן לפה, לא, זה שתוכנן, איפה הוא, מה הוא, וזה התפרק לנו הכל, והכל עם לוחות צ'יינו, איך עשינו את הכל, היה לוחות על הקיר, עם פלסטיק כאלה, ועם עפרונות של צ'יינו כאלה, ואתה כותב, זה עובר מזה לזה, הקשלטים מדברים, לא, בינתיים שינה עוד פעם, תחזור, איבדנו שליטה על המערכת. אז אני אומר לסלע, תשמע, בתחקיר של התרגיל הזה שנכשל, אני אומר לסלע, תקשיב, הטכנולוגיה היחידה שאני מכיר עלי אדמות, תזכור, זה השנה היא בערך 74, אני סיימתי את האוניברסיטה לפני 4 שנים, עשיתי את מה שסיפרתי לך, כל קשור למחשב. הטכנולוגיה היחידה שיכולה לעמוד בקצבים כאלה, זה מחשבים. אנחנו חייבים את כל הפעולות האלה שאמרתי עכשיו, איכשהו למחשב. עכשיו זה נשמע היום טריוויאלי, אני מזכיר לך, 1970, מחשב זה רק 74, כן, זה השנה שבו מחשבים זה רק העולמות הגדולות האלה שמאחסנים מחשבים, שאתה מכניס להם כרטיסים, נתונים בכרטיסים מנוקבים, כל דברים כאלה, אין לא את הכלים האלה ולא מחשבים שולחנים. אין בעולם בכלל צגים גרפיים. אתה תכנון ולהעביר, אתה חייב לראות על איזה מפה, כן? עכשיו אם אתה רוצה למחשב את זה, אתה צריך צג שיציג לך מפה. אין בעולם צגים גרפיים. חייבים למחשב. סלע אומר, אתה יודע מה? בא אליי, דיבר איתי איזה פרופסור ממכון ויצמן, עם סלע הוא דיבר. מכון זן, אמנון יוגב, פרופסור אמנון יוגב, הוא במלחמת יום כיפור היה מפקד אגד ארטילרי. והוא הגיע אחרי המלחמה למסקנה דומה לזאת של מה שאתה אומר עכשיו. הארטילריה, יש לה קנים, הוא מפקד אגד ארטילרי, יש לה כל מיני בקשות שמגיעות תירה לי על זה, תירה לי על זה, תירה לי על זה, והוא צריך לתכנן איזה קנים, וצריך לדעת בשביל זה גם איפה הם נמצאים, ומה הטווח, ומה זה, ובמלחמה כמו יום כיפור, שבה בכלל גם פוגעים לך בארטילריה, וחלק מהכוח שלך איבדת, כל האירוע הזה וזה, הוא רצה למחשב את זה. והוא בא אליי, ואמר לי שהוא עכשיו הולך לעשות פרויקט במכון ויצמן, למחשב את השליטה בארטילריה בזמן אמיתי. וזה נורא דומה למה שאתה אומר, בוא נלך ניפגש עם אמנון יוגב. ונשאל אותו איך הוא עושים את זה. אז אמנון יוגב אומר לנו, בתור ככה סוכריה במקל, שבמסגרת הפרויקט שלו, הוא הצליח לשכנע את סגן הנשיא למו"פ במכון ויצמן, לקנות, יש עכשיו חברה חדשה בארצות הברית, קוראים לה סיליקון גרפיקס, חברה אולי לא חדשה, יש לה מוצר חדש, היא מייצרת צגים גרפיים. לקנות צגים גרפיים יש במכון ויצמן. אז אפשר, עליהם הוא רוצה איכשהו לבנות את המערכת, ומי בונה לך? יש אחד פה במחלקת המחשבים, מבוני, המכון ויצמן בנה מחשבים. זאת אומרת,
הוא היה אחד הראשונים בעולם שבנה, היה ויצה, גולם, מחשבים שבנו במכון ויצמן, היה מספר 2 או 3 בעולם שבנה מחשב. אז יש פה אחד, צבי לפידות, במחלקת המחשבים, הוא אחראי על הבניין המחשבים, תלכו, דברו איתו. הסלע ואני נוסעים, נפגשים עם צבי לפידות, מסבירים לו, הוא היה הסגן או משהו כזה, הוא היה קצין קשר של האגד הארטילרי של אמנון יוגב. זה גם אומר לך משהו על ישראל, תמיד אומר פרופסורים, דוקטורים, זה לא כמו בארצות הברית, או אני לא חושבת שזה קהילות שלא מדברות זו עם זו וככה, זה אותו בן אדם, שהוא גם בצבא וגם זה. הוא היה הקצין קשר של האגד הארטילרי. ואדון צבי לפידות, אנחנו מסבירים לו את הבעיה, היא לא דומה, התברר לנו כל כך, כמו שחשבנו, למה שאמנון יוגב סיפר לנו על הארטילריה, אבל הוא מבין את הבעיה שנמצאת בפנינו, יותר מורכבת, ואנחנו אומרים לו, אתה חושב שאפשר לעשות כזה דבר? במקביל כמובן, אנחנו פונים לחיל האוויר, שהיה מאוד להוט שמישהו יציע לו איזה פתרון. אז אנחנו פונים למי שהיה ראש המודיעין של חיל האוויר במלחמת יום כיפור, שהקביעות חרוטות על כפות ידיו, רפי הרלב. עכשיו הוא מספר 2 בחיל האוויר. עכשיו זה 74. ואנחנו אומרים לו שאנחנו רוצים למחשב, תשלם, שליטה בזמן אמיתי, הוא בעד. כן, זה שנתנו לנו בכלל לעשות את התרגיל הזה, זה אומר לך שחיל האוויר היה בעד כל הדבר הזה. ואז הוא מבקש במחלקת המל"ח של חיל האוויר, יש בחיל האוויר נועלים. לא, שהיא תוציא בדיקת התכנות, שעליה מחלקת המחשב של חיל האוויר, יחידת המחשב של חיל האוויר, ממד"ס, בבחר 30, נתנה חוות דעת, שאפשר לעשות את זה, או אי אפשר לעשות את זה, או כמה זמן זה לוקח ככה. היא אמרה שזה יעלה כמה עשרות או מאות, אני לא זוכר כבר, מיליוני דולר, כמה מאות רבות של מהנדסי פיתוח, וזה 10 שנים, ממד"ס. לבנות את המערכת הממוחשבת הזאת, שאני נתתי לה את השם, קראתי לה פריסקופ. למה פריסקופ? זה כמו אתה יושב בצוללת, אין לך מושג מה קורה למעלה, פתאום יש לך פריסקופ, הוא אומר לך מה קורה, בלי זה אתה עיוור. אנחנו יושבים בבור של חיל האוויר, כמה מקומות מתחת לקרקע, בתשלם הזה, אנחנו רוצים לראות מה קורה מעלינו. אז זה הסיבה, פריסקופ. כמובן, ביטחון שדה של חיל האוויר רצה להחליף את זה, זה לא חוקי, זה צריך לבוא מהמחשב, לא ויתרנו. אז אנחנו כבר יודעים מה הערכות של ממד"ס וזה, ואני חוזר איתך לצבי לפידות, ואז הוא אומר לנו, אני מכיר פה אחד, שאני חושב שהוא יכול לעשות אף טיפוס. אף טיפוס זה נהדר. בהתחלה אנחנו נעשה את האף טיפוס פה, בחדרים שלנו, של מחלקת המחשב, של ברחוב ויצמן. שלראות זה עובד, ואז נוכל להעתיק את זה לבור של חיל האוויר. אמה, זה שמגיע הוא טיפוס משונה קצת, אני מבקש, אתם לא תדברו, אני אדבר איתו, ואתם רק תענו לשאלות, וסלע, אתה כל הזמן תעשה ככה שהוא יראה את הכנפי טייס שלך. מדובר בבן אדם שעד לפני 2 אז, היה תלמיד ישיבה, משהו כזה. החליט שזה לא העתיד שלו בחיים, קיבל רשות מאבא שלו, להסבה מקצועית, היה להם איזה דוד שסידר לו קורס טכנאי מכונות כביסה, היה לו טנדר סוסיטה, והוא היה נוסע ומתקן מכונות כביסה בבתים של אנשים. אחרי איזה חצי שנה בתפקיד הזה, הוא החליט שאיתו טוב כבר לחזור לישיבה, ואז הוא ראה מודעה שיש, ואז הוא בא לאבא שלו, ואבא שלו סידר לו עם איזה דוד אחר, קורס, היה גוף שנקרא מל"ם, שהיה מלמד קורסים בתכנות, הוא סידר לו קורסים בתכנות במל"ם. אחד המורים בקורס הזה היה אדון צבי לפידות, שלקח לו איזה
10 דקות לזהות שמדובר בבן אדם שבאמת, אני חותם על זה, גאון במובן האמיתי של המילה. זה שהוא לא למד כלום עד היום, ולא ידע מתמטיקה בכלל, ולא ידע אנגלית, שים את זה בצד, מבחינת הקופסה פה, גאון אמיתי, אז הוא קורא לו, נכנס בן אדם עם פאות, ציציות, כל מה שאתה, זה עם לבוש, אתה לא רואה כאלה אנשים, בטח לא במכון ויצמן. ואז לפידות מתאר לו פחות או יותר את התהליך, ושואל אותו, תגיד, כמה זמן אתה יכול לעשות מערכת אב טיפוס פה בחדרים? הוא אומר לו, לא יודע, כמה מטוסים יש בחיל האוויר? 10,000. זאת אומרת, לא היה לו מושג קלוש אפילו, כן? לא, בן אדם מהישיבה, כן? תמון בעולם שלו. אז לפידות נותן לו קצת פרופורציות וזה, ולא מצליח להוציא ממנו תשובה, כי הוא צריך לבדוק קודם, הוא לא יודע, הוא לא זה. אז אומר לו לפידות, מנחם, שמו היה מנחם קראוס. צבי לפידות, דרך אגב, זיכרונו לברכה, הלך מאיתנו בגלל סרטן, מנחם קראוס עוד איתנו. הוא אומר לו, מנחם, נגיד, שבועיים, נראה לך הגיוני? אז הוא אומר לו, השתגעת, שבועיים, יש חגים באמצע, מינימום חודש. אחרי חודש באנו, היה צג אחד על שולחן אחד בחדר אחד, וצג שני על שולחן בחדר אחר, שדיברו ביניהם והעבירו את האינפורמציה וכל הדברים שאני אמרתי לך, כן, יש טבלה כזו ומפה ומעבירים פעמים מכאן לכאן, לא היה, היום אתה מעביר עם עכבר, נכון? איך אתה מעביר? אתה סמן, לוחץ ולוחץ עוד פעם על לא היה עכברים בעולם. אז היה, הצגים הגרפיים האלה, היה להם דבר שנקרא עת אור. זה כמו עת, אבל קשור בכבל למחשב, ואתה לוחץ, וככה פיזית. אתה מעביר את זה בעת, כאילו, מכאן לכאן. טכנולוגיה, מילה אחרונה בטכנולוגיה העולמית, במכון ויצמן, בחדרים, ותוך זמן קצר התחלנו להזמין את כל קציני חיל האוויר, מח"א, ראש להק אוויר, ראש להק מודיעין, ראש להק... כולם באו להראות להם, הראינו להם, סלע בזה, הוא היה ממש טוב, ידע עם מי לדבר, מתי לדבר, איך לדבר, הראינו להם מה אנחנו מציעים לשים בבור של חיל האוויר. בתשלם, ולא 10 שנים ומאות אנשים, אלא בזה, בואו נעשה בתור התחלה ניסוי, כמו שעשינו את הניסוי עם הצ'יינואים. רק נעשה אותו הפעם עם המערכת הזאת, הניסוי הצליח, לא מערכת מושלמת, עוד היה הרבה מה לפתח, אבל הוא הוכיח שזה עובד. וסיפור קצר רגע בצד הזה, מפקד חיל האוויר, צמרת חיל האוויר, הם מאוד התלהבו מהדבר הזה, ומפקד חיל האוויר מיד כתב המלצה ב-75, לתת לארבעתנו, אביהם סלע, אני, צבי לפידות ומנחם קראוס, פרס ביטחון ישראל. פתרנו את אחת הסוגיות, כן, ההתמודדות בזמן אמיתי, עם מטרות שזמן החיים שלהם קצר, ואתה צריך לתקוף אותם לפני שהן נעלמות. אומרת לו ועדת פרס ביטחון ישראל, פרסים של פעם שלא כמו היום היו אישיים, לא היית מקבל את זה לפרויקט, לבני אדם. אומרת, אין שום בעיה, סלע, לפידות, מנחם יכולים לקבל פרס, בן ישראל לא, כי הוא קיבל ב-72, והכללים אומרים 5 שנים לפחות בין פרס לפרס, אז אם אתה רוצה, ב-77 תוכל לתת להם, או שתיתן רק לשלושתם והוא לא יקבל. הוא לא היה מוכן, בני פלד עם האופי שלו, תעצבן נורא. מה זה הוועדה הזאת? ומי מינה אותם בכלל? ומה, בני פלד אופייני, אני אעשה פרס, שיהיה חשוב כמו פרס ביטחון ישראל, נקרא לו פרס חיל האוויר, ופרס חיל האוויר הראשון עלי אדמות חולק ב-76, למי? לארבעתנו. לזה, אני נסעתי כמובן עם החברה החדשה שלי, שזה עוד תכף אני הולך להתחתן איתה, שאמרתי לך כבר קודם,
ששאלה אותי אם אני אטיל בספק או לא. פרס חיל האוויר הראשון קיבלנו ארבעתנו על המערכת הפריסקופ בתשל"ם, זה בעצם כל הרעיון של סגירת חוג בזמן אמיתי. הרעיון הזה לאט לאט חלחל, לא רק לחיל האוויר, חיל האוויר שמר על זה בסוד, אמרתי לך, היחידים שהסכמנו לספר להם זה לאמריקאים ב-91, אני מדבר איתך עכשיו על 75, 4, 91, שמרנו את זה כל כך הרבה שנים בסוד, כי היה ברור לנו שזה אחד מהמפתחות להצלחה, מה שהיה מבטיח להצלחה בזה, לא מספרים לאף אחד. אבל למשל, חיל הים. חיל הים יש לו פעילות מבצעית מאוד דומה לחיל האוויר מבחינת צורת השליטה, וגם להם יש בור וכל מיני כאלה. בעיות אחרות, אבל אותם דברים, לנו יש טילי קרקע אוויר שפוגעים להם יש טילי ים או טילי שטח ים, תלוי אם הם קרובים לחוף או לא, עם אותם הסוגיות, והם עוד יותר קטנים ועוד יותר פגיעים מזה. אז לאט, בשלב מסוים העתיקו את זה בחיל הים, ואחר כך מפקד חיל הים עמי איילון, יום אחד נהיה ראש השב"כ. הוא קרא לי אז ודיבר איתי, וזה, הוא רוצה שבמשימות של סיכול ממוקד קראנו לזה, שהיינו פגיעה בסינואר או בכאלה, שהשב"כ יעבוד עם צה"ל בסגירת חוג בזמן אמיתי. אם זה עם חיל האוויר זה קל, אבל אם זה עם כוחות היבשה, אתה צריך לבנות את המרכז הזה באוגדה, או כן, המרכז, כמו התשל"ם, מרכז שהמודיעין והמבצעים יושבים ביחד וסוגרים את החוג בזמן אמיתי, וזה חלחל לאט לאט לכל הצבא. היום כמובן אתה לא יכול לחשוב על שום גוף שלא עובד ככה, אבל התחלה זה כמו שאמרתי לך, זה מצ'יינו, ומזה אין כזה, זה לא יומן, אבל כן, לא היה כזה. זה הסיפור של הדבר הזה, שפעם ראשונה דרך אגב, מתי בא לידי ביטוי? במבצעים שעשינו במלחמת לבנון הראשונה, או שלג, כמו שקוראים לה, כן? שלג, תזכור, 82, אני מתכוון, בא לידי ביטוי מבצעי, לא, בשטח זה כבר מ-70 ומשהו, אבל בשלג, המלחמה הייתה אנחנו והפתח, זה לא הייתה זה, אבל כיוון שהפתח ישבו בבקה, באזור שהיה בו כוחות צבא, כולל טילי קרקע אוויר סורים, אז התפתח עימות מוגבל לבקה, שבו פעם ראשונה הגענו למסקנה שאנחנו חייבים עוד פעם, מאז יום כיפור, תזכור, 73, 82, זה כולו פחות מ10 שנים, 9 שנים. ואז אמרנו, רגע, אנחנו חייבים להביא לידי ביטוי את כל מה שאנחנו פיתחנו הפעם, להשמיד את בלי תירוצים, בלי זה. אז המבצעים, הרצ"ב קראנו לזה, שעשינו ב-82, זה היה פעם ראשונה שישב התשל"ם בכוח מלא, ומימש את כל הדברים האלה שלאט לאט הוספנו למערכת הזאת, עם מחשוב כמובן, הכל תלוי מחשב, הוספנו למערכת בעשור האחרון הזה, בשביל לקצר את הלוח זמנים הזה, ולא לגרום לזה שנהיה תלויים במודיעין לא עדכני. כשצופים עלינו, בלי להיכנס לתא, הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר, מושיב את הרעלה שלו לידו, אני, מי מפקד על התשל"ם הזה? ראש מדור א' של 82, רב סרן, יצחק ז'טלני. עכשיו, מה תפקידי? אני יושב עם מח"א, למעשה עם הרעלה של מח"א, כי באותו זמן הסורים מבינים שהשמידו להם את הסוללות טילים, אז הם מכניסים מטוסי קרב אוויר לפגוע במטוסים שלנו. אז מח"א מנהל, כזה המסורת בחיל האוויר, רמשל"ט, מנהל את האוויר, אז הוא מנהל את האוויר, ואני מודיע לרעלה שלו, כן, השמדנו כך וכך סוללות טילים, השמדנו כך וכך סוללות טילים, עכשיו אנו כך, עכשיו כך, כדי שהוא יהיה לו את התמונה הכללית בראש, ויושבים המח"טים,
סלע גם, אין לו, הוא כבר, כשאנחנו עושים את זה, הוא כבר רמ"ח מבצעים. סלע שב-74, אני מספר לך, ראש מדור א', ב-82, הוא כבר רמ"ח מבצעים חיל אוויר, אז רמ"ח מבצעים אין תפקיד בתכנון, בשליטה בזמן אמיתי, רק בפעולה של מחלקת מבצעים, בתכנון ובזה. אז הוא רץ למעלה, רץ למטה, רץ לטרם של התקומה מעלינו, רץ לחדר שלנו, וזה וככה, ומכניס את האינפוטים שלו, שנגיע לזה, אני אולי לפרק הזה של 82 ושל ארצ"ב, אז אני אגיד את זה קצת יותר בפירוט, וככה זה התנהל. זאת אומרת שהמפקד האמיתי של כל העניין הזה הוא רב סרן, ראש מדור א', עם טכנולוגיה אחרת לגמרי כבר, כן? ראש מדור א' של מחלקת מבצעים. איציק, הגענו לשנת 82. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה עד עכשיו, ובמפגש הבא נמשיך הלאה. 82, שלום הגליל.